בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 30/3/26 אני עם סרן בדימוס ניר כהן בביתו שבפתח תקווה. ניר היה במלחמה מ"פ סיור של אגד ארטילרי 214 בחזית הדרום באוגדה 143. בסדיר ניר שירת בסיירת שקד בפיקודו של עמוס ירקוני ופואד בן אליעזר. ניר, ספר בבקשה איפה נולדת, מתי נולדת ואיפה גדלת, בבקשה. בוקר טוב, שמי ניר כהן, נולדתי ב4/7/1947, בנם הקטן של ברוריה וויניה כהן. נולדתי בעין חרוד מאוחד. עין חרוד מאוחד, למי שלא יודע, זה מקום מרכזי בתנועה הקיבוצית. יש לי אח מהוריי בשם עופר, יש לי אחות בשם דליה מהצד של אמי, ויש לי שני אחים עזה ואיתן מהצד של אבי. יש לי 4 ילדים, 2 ילדים גדולים, נטע ואלעד, שמהם יש לי 6 נכדים, 3 נכדים של נטע ורועי, אמיר ועידו, ומהצד של ערן יש לי את יפתח, אביגיל ויואב. יש לי עוד 2 ילדים מנישואים שניים בשם אלעד ועופרי. רוצה שתחזור בבקשה רגע להורים. איפה ההורים? הגיעו לארץ או נולדו בארץ? ההורים, אמי נולדה בקנייב באוקראינה ב-1908, ולמעשה ב-19 לינואר 1908. הסבא זה יעקב והסבתא שרה. לאמי היה אח גדול בשם אברהם ואחות צעירה יותר בשם יונה. הם היו בית שגדל עם כסף. האבא היה רוקח, או היה לו בית חרושת לרוקחות, והם גדלו בקנייב. כשהתחילו הפרעות באותה תקופה, הם עברו לקייב וניסו לקחת לאבא את הבית חרושת של הרוקחות, של התרופות, ושם הם התחילו למכור את הרכוש שלהם כדי שיהיה להם כסף. הם היו מוכרים תרופות בשוק שחור, והמצב היה מאוד קשה. אברהם, כשהגיע לגיל 16, התחיל להשתלב בצבא שם. הוא היה קומיסר, ובשלב מסוים ב-1921 הוא נהפך להיות קומיסר והיה לו אקדח. יום אחד ניסו לתקוף את האבא, את סבא, ואברהם שלף את האקדח, שלא היה ידוע למשפחה שיש לו בכלל אקדח ושהוא קומיסר. ואז האבא יעקב הבין שהמצב מתחיל להיות קשה מאוד. הוא שלח את אברהם, הוא ואברהם ירדו דרומה, מצאו עבודה באיזושהי עיירה כמובילי פחם. יעקב האבא חזר לקייב ולקח את כל המשפחה, הם היו כ-18 נפשות, הוא ואחיו והמשפחה של אחיו, וקנו 2 סוסים ועגלה
והתחילו לנוע דרומה. הם היו מתקדמים מעיירה לעיירה, עובדים קצת באותה עיירה, מרוויחים קצת כסף וממשיכים, עד שהמצב שם החמיר, כי אם היו תופסים אותם אז היו פשוט מוצאים אותם להורג. והיו שם אלפי פליטים והיה טררם שלם. לקח להם, זאת אומרת סוף המסלול היה שהם חברו לחבורה של מבריחים, שילמו להם הרבה מאוד כסף והם הבריחו אותם לגבול עם פולין. הם הלכו בלילות, בעיקר בימים הם היו מסתתרים בכל מיני מטבנים או בכל מיני חורים. לקח להם 7 חודשים עד שהם חצו את הנהר ועברו לפולין, ושם הם חיכו בסביבות 5 חודשים עד שהאח של אברהם, יצחק בן יעקב, שהיה כבר חבר דגניה, הגיע בעלייה שנייה, סידר להם סטרפיקטים, רישיונות עלייה, והם ב-15 לינואר 1922 הם מגיעים לחיפה. שנה שלמה לקח להם מהיום שהם יצאו מקייב עד ליום שהם הגיעו לחיפה, ואז הם לוקחים עגלה, או אני לא זוכר אם זה היה עם טרקטור או עם סוסים, והם הלכו בסביבות 2-3 עד שהם מגיעים לדגניה לדוד יצחק בן יעקב הוא מראשי היישוב בדגניה, הוא דרך אגב היה בין הטייסים הראשונים של מדינת ישראל, הוא היה חברת אווירון קראו לחברה שלו, והוא נהרג בתאונת דרכים עם דוב הוז. וכשהם מגיעים לדגניה הם מתארגנים שם, קיבלו אותם מאוד יפה. אחרי כמה זמן יעקב נוסע לתל אביב להתארגן, הם שרה, סבתא עם יונה אברהם ואימא מגיעים לתל אביב, הם מגיעים לכרם התימנים, יונה ואימא לומדות בבית ספר לבנות שמה, שזה היום סוזן דלל, והם עוברים כמה וכמה תחנות. יעקב מתקדם בעבודה, מוצא לעצמו עבודה, הוא הגיע בסוף להיות יושב ראש הוועד של עובדי הקרן הקיימת, ואז המשכורת שלו כבר קצת יותר גבוהה, והם משפרים את הדיור, הם עוברים לאזור בוגרשוב ואחר כך זה, ויונה ואימא בשלב מסוים עוברות ללמוד בבית ספר גימנסיה הרצליה, שזה באותה תקופה בית ספר התיכון היחידי בתל אביב. יונה שהייתה צעירה מאמא אבל הייתה כנראה קצת מוכשרת, מקפיצים אותה כיתה והיא לומדת יחד עם אמא באותה כיתה, הם המחזור השמיני של גימנסיה הרצליה, ושם יש להם פעילות מאוד ענפה אידיאולוגית, ובאיזשהו שלב בכיתה י"א בערך הם מקימים לעצמם קבוצה שנקראת קבוצה שנקראת קבוצת החוגים, שלימים היא נקראת החוג הזקן. זאת קבוצה של 14 תלמידים שבשלב מסוים בכיתה י"ב הם כבר מגובשים מאוד, הם עוברים לאזור חדרה,
מחדרה הם עוברים לעמק חרות ומקימים את קיבוץ בית השיטה. אמא שמה מתחברת עם גבר בשם יוזיק, ונולדת להם הבת הבכורה של בית השיטה בשם דליה. מאחר ועין חרוד מהווה את המרכז של כל התנועה, אמא עובדת במזכירות של הקיבוץ המאוחד, היא נפרדת מיוזיק והיא עוברת לעין חרוד עם דליה לחיות יחד עם אבא. אבא בינתיים התגרש מליליה שאיתה הוא התחתן ב-1923. הם עוברים לגור בעין חרוד, בהתחלה הם גרים באוהל, אין מספיק מקום לתושבים, אז מכניסים להם לאוהל אישה נוספת, כאשר מחיצה של סדין מפרידה ביניהם לאותה אישה. בשלב יותר מאוחר הם כבר עולים לגבעת קומי מה שנקרא, לעין חרוד למעלה, שם כמובן בהתחלה יש שריפים, אחר כך בתים, והם עוברים למעלה, ועופר נולד ב-1940. זה לגבי אמא. אבא נולד ב-1900, במרץ 1900, הוא נולד בקוחובקה, שזה דרום אוקראינה, ואחר כך הוא עובר לחרסון ולחרקוב, שם הוא לומד אגרונום, הוא הופך להיות אגרונום, ולמחייתו הוא מלמד את כל החיילים האנאלפביתים של הצבא האדום. הוא מצטרף לתנועה שנקראת CS, ציונים סוציאליסטים, ובהתחלה התנועה הזאת היא פועלת באופן לגלי. עם מלחמת האזרחים באוקראינה, ברוסיה, שזה למעשה רוסיה, זה לא נקרא אוקראינה, התנועה הזאת הופכת לבלתי לגלית, ועקב פעילותו הוא נעצר כמה פעמים, נעצר בחרקוב, הוא נעצר בקייב, הוא נעצר במוסקבה, כל פעם עוצרים אותו באיזשהו מקום. יחד איתו בתנועה נמצאת בחורה בשם ליליה, ב-1923 הם מתחתנים וממשיכים בפעילות שלהם. ב-1924 כשהוא נמצא בבית הכלא בקייב, מתכננים לשלוח אותו לסיביר יחד עם עוד פעילים. הם מפעילים שם כל מיני לחצים וקשרים ומגלים אותם למדינת ישראל. ב-1924 הוא מגיע לארץ, עקב הקשרים שהיו לו כבר מראש עם מספר פעילים, הוא מגיע ישר לעין חרוד. זאת אומרת שאבא לא הגיע ממניעים ציוניים בכלל. מאוד. אבל הגלו אותו, אתה אומר מי? ברור, זה היה אחד הדרכים שהוא יוכל להגיע לארץ. אבל בעיקרון הציונים הסוציאליסטים פעלו כל הזמן בקשר עם הפעילים מהארץ להגיע למדינת ישראל. ברגע שהוא מגיע לעין חרוד, הוא כמובן בגלל הידע שלו בחקלאות, הוא אחראי על כל הנושא של החקלאות במשק, ואחרי זה כמה שנים ממנים אותו להיות מזכיר הקיבוץ, שהוא נמצא בערך 5 שנים מזכיר הקיבוץ,
והוא פעיל בכל הנושא של הבנייה של התנועה הקיבוצית, שזה למעשה אחדות העבודה. בניגוד למפא"י ומפ"ם הייתה תנועה של אחדות העבודה, שאנחנו היינו מבחינת האידיאולוגיה הרבה יותר קיצוניים ונטינו ימינה, מה שנקרא. הוא דוגל בבנייה של קיבוצים שנקרא משק גדול ומעורב, דהיינו שיהיה מקסימום ענפי החקלאות ותעשייה. זאת אומרת שיש שילוב שאחד יחסי על השני מבחינת הכנסות והוצאות. הוא דוגל בקיבוצים גדולים בניגוד למפא"י או מפ"ם שדגלו בקיבוצים קטנים יותר. למשל בדגניה הקיבוץ היה עד 250 חברים. ברגע שהם עברו את 250 הם פתחו דגניה, יש דגניה א' ודגניה ב'. הסיבה היחידה שהם רצו לשמור על כמות חברים נוספת, ואז פתחו קיבוץ חדש, דגניה ב'. אחדות העבודה, אבא היה מאוד מרכזי בתנועה, והוא דגל בהקמת קיבוצים גדולים כמו יגור, גבעת ברנר, גבעת חיים, אשדות יעקב, עין חרוד, גבעת, וקיצור היו קיבוצים מאוד גדולים. ב-1950 מתחילים מאבקים מאוד אידיאולוגיים לגבי התנהלות של התנועה, וזה אז מתחיל למעשה הפילוג הגדול שהוא נמשך עד 1954. אני כילד, דרך אגב עין חרוד עברה פילוג מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. היה ויכוח איזה קבוצה תישאר ואיזה תעבור וכל מיני דברים כאלה. בסופו של דבר אנחנו נשארנו במקום, והקבוצה שדגלה באיחוד עלתה יותר למעלה לגבעה. אני כילד, אחד הסיטואציות שאני זוכר, החדר אוכל היה מחולק לשניים, כלי המטבח, הסכו"ם וזה, היו צבועים, שלהם היה סימון אדום ושלנו כחול, וממש היה שביל שהפריד בין שני החלקים. נקראו, חלק מהמשפחות נקראו, היו באיחוד וחלק נשארו במאוחד. זה לא היה פשוט, אבל היה צריך להתחיל לשקם ולהתחיל את הכל מחדש. אבא בעקב התפקידים שלו והארגון שלו והידע שלו בחקלאות וכל זה, הוא משתתף בצוות שבוחר למעשה את המיקומים של הקיבוצים החדשים שיוקמו. ואם אני לא טועה, לאחדות העבודה באותה תקופה, אחרי שהוקמו כל הקיבוצים, יש 257 קיבוצים שמשתייכים לתנועת אחדות העבודה. אבא כמובן פעיל מאוד במזכירות הרחבה של אחדות העבודה. המשרדים הראשיים של התנועה, כשאני כבר יותר גדול, הם ברחוב סוטין, והוא נמצא שם כל השבוע כמעט. למעשה כאילו אני גדלתי בלי אבא. הוא ביום ראשון בבוקר, ב5 בבוקר,
היה יוצא עם פינטל לתל אביב, וגר בתל אביב ברחוב פיירברג 12, שזה ממש רחוב קטן בין בלפור ושנקין. ובשנקין למטה הייתה מסעדה של תנובה, והוא היה אוכל שם עם פתקים, וזה ממש ליד שדרות רוטשילד, אחד העם, מקום מרכזי. ביום שלישי אחר הצהריים הוא היה חוזר למשק, כמובן שהיו לו ישיבות כאלה ואחרות, וביום רביעי בבוקר שוב היה נוסע עוד פעם לתל אביב וחוזר ביום חמישי אחר הצהריים, ככה שכמעט ולא ראיתי אותו, כי גם אחר כך היה לו את כל הסופי שבוע, היו באים כל מיני אנשים מרכזיים בתנועה לישיבות ולקחת החלטות, והאבא במשרה מלאה לא היה לי. ספר לי קצת על הילדות בקיבוץ, בתור ילד. ילדות, אם אני מסתכל על הילדות בעין חרוד, שאני מתחיל לקחת ולעשות בריף על החיים, עין חרוד, החל מגן ילדים, היו לנו שני גני ילדים, גן ירוק וגן כחול. אני הייתי בגן כחול. הייתי כבר כילד די גדול, ותמיד הגננות היו מציינות, משוויצות, שניר, למרות שהוא גדול, הוא לא מרביץ, הוא לא דוחף, הוא לא מנסה להשיג כל מיני דברים בכוח, יש לו דרך ארץ. יש אירוע אחד שאני לא שוכח אותו, היה לנו באיזשהו מקום גגון, ולמטה, מתחת לגגון, הייתה גדר שהפרידה שם באיזה שני חלקים, באמצע הגדר היה ברזל זווית שהחזיק את הגדר. ואני משום מה לא יודע למה החלטתי שאני צריך על הקורה שמחזיקה את הגגון ללכת הלוך וחזור. אז הלכתי הלוך והתחלתי לחזור, ואז הידיים התחילו להזיע, וזה היה בדיוק מעל ברזל הזווית, ונפלתי על הברזל, הברזל נתקע לי במפסעה, נאמר לי שזה היה איזה סנטימטר 2 מהעורק הראשי שיורד לרגל. לקחו אותי, בעין חרוד הייתה מרפאה שכולם מתל יוסף ושלנו ומהאיחוד היו זה, לקחו אותי לשם ותפרו אותי בהרדמה מקומית, הרגשתי את החוט שתפרו אותי, זה זיכרון כזה חוץ מזה גן הילדים אצלי מבחינתי, אני לא זוכר איזה שהם דברים מיוחדים, אני שמעתי כל מיני ילדים שהתלוננו שהיה להם קשה, שהם בחרו, שלעזוב את ההורים וזה, אני לא זוכר בעיה כזאת. אמא שלי הייתה מביאה אותי לגן הילדים, מכניסה אותי לביתה או למה שהיה, והייתה הולכת לחדר אוכל לאכול ולהתעסק עם העניינים שלה. אתם הייתם בלינה משותפת? לא, של גן הילדים. גן הילדים היה, עין חרוד הייתה במבנה של ילדים שונה מכל התנועות בארץ, שונה. ספר לי במה היא הייתה שונה? ילד מיום שהוא נולד עד גיל 6 הוא נמצא בגן הילדים, או פעוטון, תינוקות, פעוטון, גן ילדים. בגיל 6 עם הכניסה לכיתה א'
הוא עובר לבית ההורים. האידיאולוגיה אמרה שילד עד גיל 6 צריך שמירה של אנשים מבוגרים, מגיל 6 הוא יכול להיות כבר עצמאי, ואז מכיתה א' אתה עובר לבית ההורים, כמובן זה יצריך שהמגורים של ההורים יהיו יותר גדולים, ועד כיתה ט'. בכיתה י' היינו עוברים י', י' א', י' ב', היינו עוברים למגורים משותפים, שזה נקרא שכבת נעורים, שזה היו, באלחרוד היו 4 מבנים, ששם אנחנו גרנו, התחלקנו בין החדרים, וזה היה המבנה שלנו. עכשיו, כשאתה מכיתה א' עד כיתה ה', אני כמעט לא זוכר שום דבר, ובכיתה ה', כיתה ו', היה לנו מבנה של 2 הכיתות, מבנה אחד, היינו בבוקר הולכים לכיתות, גם כן אתה היית צריך להתעורר לבד, כי ההורים של אבא לא היה, אמא כבר הייתה בעבודה, אני הייתי צריך להתעורר. למעשה עופר, שהוא גדול ממני ב7 שנים, היה צריך לגור איתי יחד בבית. אבל הוא החליט שבאותה תקופה עין חרוד קלטה הרבה נערים מחוץ לעין חרוד. בכלל עין חרוד הייתה מרכז שקיבוצים היו שולחים אליהם את הילדים, כי לא היו להם מספיק תלמידים למלא כיתה, אז היו שולחים. קלטנו נערים שגדלו בבתים קשים, קלטנו חברות נוער, הייתה חברת נוער. בקיצור, עין חרוד ממש היוותה איזשהו מרכז מאוד חזק, מרכז רוחני, מרכז תרבותי, מרכז שהיווה איזשהו כוח וקרן לכל מיני אנשים אחרים. אני זוכר, הביאו לנו, אני קופץ, שכבר לשכבת נעורים, הביאו לנו בחור בשם גמליאל, מרחובות. עכשיו, אני לא ידעתי מה קורה איתו, אבל כל פעם הייתה מגיעה איזושהי ניידת משטרה לבדוק כל מיני דברים, ויום אחד מישהו מספר לי שגמליאל כשהוא היה ברחובות הוא היה עסוק בנושא של סמים, ושלחו אותו לעין חרוד שיצא מזה, וכל פעם שלחו אותו לשיקום, וכל פעם שהיה איזשהו חשש או משהו כזה, אז היו באים לבדוק. דוגמה קטנה. אוקיי, אז אני חוזר. אז בכיתה ד' ה' היינו הולכים ללמוד, בצהריים שמים, אחרי האוכל שמים את התרמילים עם השיעורים בבית, וחוזרים ליד חדר אוכל, וכבר אז התחלנו לצאת לעבודה. היינו עובדים בסביבות 1.5 שעה, שעתיים כל פעם, אם זה לדלל כותנה, אם זה עם האפרוחים, לעבוד באפרוחים, אם זה לעשב וכל מיני גידולים. בכיתה ז' ח' ט' אתה כבר, כשאני הייתי גדול וחזק, אז נכנסתי לעבוד ברפת. עבדתי עם אושייה של עין חרוד שקראו לו סורקין. סורקין היה האלוף בלגדל עגלות ועגלים. היה לו את המבנה ואני עבדתי יחד איתו. זה היה היה לו משפט שהיינו אוכלים ארוחת בוקר
ברפת, יותר מאוחר היינו אוכלים, והארוחה מתמשכת. אז היה לו משפט קבוע שהוא היה אומר, החברה אומנם נעימה, אבל העבודה לא נעשית. היה קם והולך זה. בקיצור, אני התחלתי לעבוד אצלו בעגלות ובעגלים, זה אומר לתת להם, לערבב להם, לבנות את החלב, זה היה לא החלב, כי זה היה עם תערובת, היית צריך לקחת ולדלל את זה, ותערובת ולנקות את התאים, כל עגלה, זה היה בתא נפרד, היינו צריכים לרחוץ עם סקוץ' את כל התא. ברגע שאתה מוציא עגל או עגלה ואתה מעביר אותה לתא של גדולים יותר, אז אתה משפשף את התא כדי לא להעביר מחלות, וזה צריך לשפשף את זה. זה הייתה עבודה לא פשוטה, להוציא את הקש המלוכלך, לשים קש חדש. קיצור, עבודה לא פשוטה. אהבת את זה? כן, הלכתי בשמחה רבה. תראה, גם היה צוות של הרפת, של הרפתנים, היה צוות מאוד חזק, מאוד מרכזי, מאוד... היה שם עוזי ציזלינג ואבי פלד, והייתה אימא של אחת התלמידות, יעל טבנקין הייתה איתנו, אורי ציזלינג שהיה 2 מעליי, ורוחל שאחר כך התחתנה עם אורי, וגם כן אז היינו כאילו יחד, היינו איזה שלישייה כזאת מאוד קשורים אחד לשני. קיצור, אני הייתי די מרכזי שם, הייתי בכל החבורה הזאת, מאחר וגם הייתי גדול וגם הייתי כנראה די בסדר, אז השתלבתי מאוד חזק עם החברים בשנה, 2 מעליי. כשאנחנו מגיעים לשכבת נעורים, שזה למעשה י' י' א' י' ב', ואנחנו יוצאים מהבית של ההורים, אני מתחיל להיות הרבה יותר פעיל מבחינה ספורטיבית. אני הייתי בכלל לעין חרוד, הייתה קבוצת ילדים בכדורסל, נוער ובוגרים. הבוגרים שלנו באותה תקופה לא היה כמו שעכשיו ליגה ארצית, לאומית וכל זה, היה ליגה א' וארצית. ואנחנו היינו בקבוצה הבוגרת בארצית. עכשיו אני השתתפתי למעשה בקבוצת הנוער ובקבוצת הבוגרים. אני כבר מגיל 15 בערך מתחיל להיות שותף בקבוצת הבוגרים, שזה אומר, אז באותה תקופה המשחקים היו מתקיימים בימי שישי בערב, והיינו נוסעים למעשה כמעט בכל הארץ. נסענו לאשדות יעקב, לגליל עליון, לחיפה, היה זה הכרמל, חיפה הכרמל, ליגור, לתל אביב. בתל אביב היו קבוצה של אריה, במקום הפועל תל אביב קראו לזה אריה תל אביב, ורמת גן היה מכבי רמת גן, שטרקמן שיחק שם, חיימון שטרקמן. זה היה ממש, היינו חוזרים ב-11:30, 12 בלילה, עם כל הנסיעות האלה וזה. הייתה תקופה שאימן אותנו פדרמן מחיפה, ממכבי חיפה, דוביק טברי היה אצלנו בקבוצה הבוגרת, נתן אוסטרובסקי, סלח, בקיצור היינו קבוצה די טובה, ועסקתי גם באתלטיקה.
עכשיו עין חרוד, מאחר וזה היה מרכז מאוד גדול, אז בנו את מגרש הכדורסל לפי מידות אולימפיות, וסידרו שתי רמפות למושבים מצד ימין ושמאל, וכל פעם שהייתה מגיעה נבחרת מחוץ לארץ, אז נבחרת ישראל הייתה משחקת אצלנו, שכל החבר'ה מהעמק יבואו לראות, חילקו כרטיסים, היה אופרה מאוד רצינית, והתעסקתי גם באתלטיקה, הייתי בעיקר עודף כדור ברזל. בכיתה י"א נסעתי לתל אביב לאליפות הפועל בתל אביב, אליפות ארצית, קיבלתי מקום שלישי. שהיה אז כינוס הפועל? לא. קראו לזה כינוס הפועל? מרכז הפועל, אני לא יודע בדיוק איך קראו לזה, אבל זו הייתה תחרות סוף השנה, תחרות ארצית, ואז ראיתי היה שם יעקבי וזוהר ועוד איזה שני ענקים, כל אחד עם רגל וידיים כאלה. אמרתי, זה לא בשבילי, אני עושה את עדיפת כדור ברזל, והתרכזתי יותר בכדורסל. הייתי אני חושב שחקן טוב, כי כל פעם מזכירים לי אז שהיית, הייתי בנבחרת הארץ של כדורסל, התאמנו בווינגייט, הייתי נוסע כל פעם בסופי שבוע, ביום שישי בבוקר הייתי נוסע לשישי שבת לווינגייט להתאמן, עד שיום אחד אני עובד, מכין את המאכלים, זה היה אז סלק בהמות, הייתי צריך להכין את שתי עגלות של סלק בהמות לקראת השבת שיהיה אפשר לחלק אותם. ובפעם האחרונה שאני יורד מהטרקטור אני קופץ מהר, היה צריך להיות לנו משחק בגבעת והייתי צריך להתארגן, אני קופץ מהטרקטור ואני מרגיש קנק ברגל, אני גומר את הכל, עולה למעלה, אני מרגיש שהרגל מתחילה לכאוב, קצת מתנפחת, אני ניגש למאולי, מאולי היה מורה לספורט ואחראי על הקבוצה וכל זה, אני מספר לו את הסיפור, מראה לו את הרגל, הוא אומר אני אביא לך תחבושת אלסטית, הוא מביא לי תחבושת אלסטית, זה יהיה בסדר לך, אנחנו נוסעים לגבעת, המשחק מאוד קשה, ניצחנו ב3 נקודות, בוז'י ינאי שהיה מנהלל, משחק איתם כנראה לראשונה בכל העסק, ולמרות שהוא היה, ניצחנו אותם. בשבת הרגל מתחילה להתנפח עוד יותר, יום ראשון שני אני הולך לרופא, ואומרים לי, אתה צריך לעבור ניתוח מניסקוס. זה לא נעים, אבל אין מה לעשות, אני נוסע לבית חולים עפולה, עובר ניתוח, ואז לא היו את הטכנולוגיות של היום, אז מוציאים לי שם, מגרדים לי את הסחוס מהזה ותופרים את הברך, אומרים לי אתה חייב להיות עכשיו שבועיים עם רגל ישרה, להפסיק לשחק כדורסל, להפסיק אתלטיקה, להפסיק כל פעילות ספורטיבית, אם אתה רוצה שהניתוח יצליח. טוב, אין ברירה. ומספר חודשים אחרי זה אני הולך ללשכת הגיוס בחיפה לקראת הגיוס. באותה תקופה
היית הולך ללשכת גיוס פעמיים, פעם אחת למבחנים פסיכוטכניים ופעם אחת לבדיקות רפואיות. אני הולך לבדיקות הרפואיות, יש לי קצת שערות על הרגל, אז אני לא מצהיר, תמיד שואלים אותך, אני לא מצהיר שעברתי ניתוח, לא מגלה, ובסוף הבדיקות אומרים לי, יש לך פרופיל 85. אני אומר, למה? מה קרה? יושבת שם חיילת, מסתכלת, אתה עיוור צבעים. מכה שלא כתובה מהספרים. אני באותו רגע מבין שלמטכ"ל וסיירת צנחנים אני כבר לא כל כך יכול ללכת. עכשיו אני אחזור לאחותי דליה, התחתנה עם בחור בשם מוליק בן דורי או שמואל בן דורי מגבעת השלושה. במסגרת הזה שהתלמידים היו באים, אז הם הגיעו לעין חרוד בי"א י"ב ללמוד בעין חרוד. ודליה מתחתנת עם מוליק ועוברת לגבעת השלושה. למעשה השידוך שלי עם דליה כבר מתחיל מגיל 13 בערך, שאני מחכה לביקורים האלה כמו אוויר לנשימה. מוליק היה נשמה טובה, מה זה? אי אפשר להגדיר משהו אחר. ואני הייתי מגיע לגבעת השלושה, הוא היה דואג לי, בגבעת השלושה זה, השטח הוא פלטו, עין חרוד זה על גבעה, אז בגבעת השלושה לכולם היו אופניים. אני לא יודע לנסוע על אופניים, אז הוא היה דואג לי לאופניים, לימד אותי לרכב על אופניים, לימד אותי לשחק דמקה, לשחק שח, ממש חנך אותי כאילו הוא האבא העיקרי שלי. ובשבילי זה היה משהו שיש לי מישהו שאכפת לו. חיבר אותי עם השכבה של החבר'ה שלי בגבעת השלושה, בעיקר אני זוכר את איציק ברוסטין, ולמוליק היה אח בשם צביקה, שהוא גדול ממני ב5 שנים, משהו כזה, ואני הייתי מבלה הרבה יחד עם החבורה שלו, עם אהוד וזה, היינו הולכים לשחק כדורסל, אחד הדברים שהיה למוליק, הוא אהב להכין קפה. הוא היה קונה את הפולים של הקפה, הייתה לו מטחנה, הוא היה טוחן את הפולים בכמות המתאימה, שם את הטחינה בתוך פינג'אן, מרתיח 7 פעמים, ומוזג לכוס, הייתה לו את הכוס שלו, והיושב מתמוגג, תשמע. בקיצור, אני הייתי מת, על כל החופשים האלה הייתי מת להגיע לגבעת השלושה. ואז בסוף י"א, אחרי שאני מסיים את הלימודים, אני מגיע לגבעת השלושה, אני ניגש לצביקה, הוא אומר לו, צביקה, תשמע, אני לא יודע מה לעשות. הורידו לי את הפרופיל, יש לי את הבעיה בברך, אומרים לי שזה מסוכן שאני אלך למטכ"ל או לסיירת צנחנים, מה אני עושה? הוא אומר לי, לך לסיירת שקד. צביקה הלך לצנחנים, אחרי קורס קצינים, הוא הגיע לסיירת שקד כקצין, הוא אומר לי, ניר, לך לסיירת שקד, אתה תגיד לי תודה. נכנס במוח, וזהו. מתחילה י"ב, ואני כבר יודע מה יש לי לזה. דרך אגב, אפרופו סיום
סיום לימודים בעין חרוד, היה מנהג שאחד מבוגרי י"ב מקריא את הפרק האחרון בתנ"ך, ואחד מתלמידי כיתה א' מאותה משפחה מקריא את הפרק הראשון בתנ"ך, וכשמסיימים את התנ"ך מתחילים הרי בראשית. ואני נבחרתי לקרוא את הפרק האחרון, והדס, הבת של איתן, עלתה לכיתה א' והיא הקריאה את הפרק הראשון בתנ"ך. בכלל הנושא של עין חרוד מבחינה תרבותית זה שם דבר לדעתי בכל הארץ. החגים של עין חרוד זה שם דבר לדעתי, לא ראיתי עוד חגים כמו שחוגים עד היום. עד היום מבחינתי חג של, אתה יודע מה, אני אתן לך עכשיו, אנחנו עומדים לקראת פסח. פסח בעין חרוד זה 50% חברי המשק, 50% אורחים. יש מלחמה למקומות מי מקבל מקום. החג מתחיל בעצם מערב ליל הסדר, למעשה מאחר הצהריים. יש חלקת שדה קרובה למשק, שיש טקס של הבאת העומר, ויש קוצרים עם מגל, ויש הרקדניות שעורמות את מה שקצרו, ויש טקס שלם עם שירים והקראות. בסוף הטקס כל ילד מכיתה א' ועד י', אני חושב בי', אוספים, כל אחד אוסף לעצמו כמה שיבולים, ובערב כשמתחיל החג עצמו נכנסות שתי שורות, שני טורים נכנסים לחדר אוכל, כל אחד עם האלומה שהוא ביד, וכמובן זה תוך כדי שירה והכל, והקראות מביאים את השיבולים, יש כל אחד שם את השיבולים שלו, ומתחיל הטקס עם שירים, עם תוכנית עשירה בצורה בלתי רגילה. כבר יש קריינים שתמיד יש להם את הקטע שלהם, והשירים ותזמורת וריקודים, משהו בלתי רגיל. בסוף הערב כשגומרים לאכול והכל, מפנים את הכל, את כל השולחנות, מתחילים ריקודים. היו ערבים שכל החדר אוכל רוקד הורה, יכולים לרקוד 4-5 שעות הורה, קופצים 4-5 שעות, מהזקנים ועד הילדים, הורה. לא ראיתי דבר כזה בשום מקום. זה פסח, זה הבאת חג הביקורים, גם כן טקס מרשים בצורה בלתי רגילה. עין חרוד בעסק הזה, חבל על הזמן, אין כמו עין חרוד. בקיצור, אתה מתאר תקופה נהדרת של הילדות, נערות, בקיבוץ, בעמק. תראה, אנחנו בגיל 16 עשינו רישיון לטרקטור. באו עושים רישיון לטרקטור, אנחנו כמובן עוברים את זה בשנייה, ואז דרך אגב, אני מאחר והייתי גדול, היה באיזשהו שלב שהייתה מישהו עשה תאונה עם טרקטור וזה, אז החליטו שלא כל חבר משק יכול לנהוג על כל טרקטור, כי יש הדוושות רחוקות וזה, והטרקטור גדול או קטן, לא כל אחד יודע לשלוט. אז הייתה רשימה על לוח המודעות, כל חבר איזה טרקטור מותר לו לנהוג.
לניר היה מותר על כל הטרקטורים. קיצור, שבתות אנחנו לוקחים טרקטור ועגלה ונוסעים לטייל, נוסעים לגבעת המורה, נוסעים לקאוקה בלאווה, נוסעים לבית השיטה, נוסעים לגלבוע. היה לנו הובי שנוסעים לגלבוע, היינו עולים לגלבוע ומתחילים לגלגל סלעים מלמעלה, מוצאים סלעים, מתחילים לגלגל, הסלע היה קופץ, הסלעים היו נכנסים לתוך השדות, זה היה מראה מדהים, לא הייתה, לא עשינו חשבון לשום דבר. תמשיך. באותה תקופה אבא שלי, לא בעצם, אתה יודע מה, אני אגע בזה אחר כך יותר מאוחר. אני גומר את בית הספר ועומדות בפניי שתי ברירות. אחת, להתגייס עם מצב בריאותי לא הכי טוב, והאפשרות השנייה זה לדחות את הגיוס. מהשכבה שלנו בארץ מתארגן גרעין בנים שיורד לאילות, קיבוץ אילות ליד אילת. אני לא שייך לגרעין, אבל אני אומר אני מצטרף אליו ויורד איתם לקיבוץ אילות. בקיבוץ אילות כבר נמצאים כמה משפחות מנחרות שירדו כמשפחה לחזק את הקיבוץ, ואני מגיע לשם, ורוי מרכז המשק, רוי היה מגבעת ברנר. רוי אומר לי, אמרו לי שאתה יודע לנהוג על טרקטור, אתה תבוא מחר בבוקר ב5 בבוקר לחדר אוכל, יחכה לך שם בחור בשם זאביק, אתה מצטרף אליו, אתה תלך ללמוד לעבוד על שופל 955, שופל זרחל. אמרתי לו, רוי כולה, אני אפילו לא בן 18, שום דבר, אתה תלמד, אמרו לי שאין לך בעיה. טוב, אני מגיע 5 בבוקר, אני יורד עם זאביק, הוא אומר לי, אתה צריך לעשות ככה וככה וככה וככה, ואני אומר לו, זאביק, תראה לי איך, תלמד. הם צריכים להעמיס חול, מאיזשהו מקום מעמיסים חול שיגיע לאילת. אחרי איזה 3 ימים הוא נעלם ואני נשאר לבד. אני אומר, רוי מה אני עושה? ככה וככה וככה, תסתדר. עכשיו שלא תבין זה, באותה תקופה אני מדבר איתך על 1965, אני לוקח 25 לירות לשעה. הכי הרבה שאיזשהו שופליסט לוקח באילת. אני עובד עם סולל בונה, עם רסקו, עם כל הקבלנים הכי גדולים. בשלב מאוחר יותר מגיע שייקי ירקוני שבונה את המרינה באילת, ואומרים לי, ניר, אתה לא יכול לקחת ככה, פה הייתה זה פרוספריטי מאוד גדול, אנשים הזמינו טרקטורים חדשים, ואז פתאום לא הייתה עבודה, הם יורדים לעבוד באילת ב-16 שקלים לשעה, 17 שקלים לשעה, הוא אומר, אתה לוקח 25. ורוי אומר, אנחנו לא יורדים פחות מ-22. כתוב. אני עובד על 22 לירות, והוצאתי אז חשבוניות, 2,500 לירות, 3,000 לירות, זה היה אז כסף ענק.
קיצור, אני לאט לאט הייתי בסדר כנראה. הבעיה היא שאתה לבד, אין לך מי שעוזר לך. אתה יורד בבוקר עם הג'יפ, יורד למטה, גומר את היום עבודה, עולה עם הג'יפ למעלה, ואז אתה צריך לקחת טרקטור, לרדת עם המיכלית, עם הסולר, למלא סולר בטרקטור, לגרס, לתקן, פה נשבר זה. הייתי גומר לפעמים את זה בשעה חושך. וב5 בבוקר אתה עוד פעם, 5-4 בבוקר אתה עוד פעם יורד למטה. וכולה ילד קטן, מה אתה זה? טוב, היה לי אז שם קטע שיום אחד ירדתי לצלול, והתחיל, כל המסכה התמלאה לי עם נזלת, וכאב ראש מטורף. מזל שהייתה שם איזושהי אחות, היא אמרה לי, יש לך בעיה בסינוסים? 3 ימים הראש שלי התפוצץ. ואז היא אמרה לי, אתה אסור לך לצלול יותר, יש לך בעיה בסינוסים. לא האמנתי לה. אחרי איזה כמה חודשים ניסיתי עוד פעם אותו דבר. אמרתי, זהו. אבל סך הכל היו חיים טובים, היה לנו את יוטבתה ליד, שיחקנו כדורסל, היו ריקודים בחדר אוכל, הייתה חבר'ה צעירים, הייתה אווירה נהדרת זה, ואנחנו הילדים שם המלכים. טוב, 1.5 שנה עברו ככה בלי שהרגשתי, ואני עולה לעין חרוד. בפברואר 1967 אני מתגייס לצבא. אני מגיע לבקו"ם, אני שואל איפה פה הסיירת, אומרים לי שם באוהל, ניגשתי לשם, אמרתי אני רוצה להתגייס, אמרו בסדר, תן את הפרטים, נתתי את הפרטים, הייתי שם אני חושב אני חושב באמצע פברואר זה היה, היינו שם איזה שבוע-שבועיים, באמצע גם יצאנו לחופש. אני זוכר שם הצוות, הסגל של הצנחנים, ניגש אליי ואומר לי, אם יזרקו אותך מהשקד, אנחנו לא נקבל אותך. אמרתי, בסדר. ואנחנו הולכים לטירונות. איפה עושים טירונות? בצנחנים. היינו מחזור מאוד קטן. חלק מהמחזור הלך ל-890, חלק ל-202, אני הייתי ב-202. אני זוכר, המ"פ שלנו היה נחי קלון, הרס"פ היה חנניה, את המ"מ אני לא זוכר, זאת אומרת, יש לי את השם שלו, אני לא זוכר אותו כרגע. אני די סבון. מה זה אומר? מסודר, טיפ טופ, מסדרים, מדוגמים, ניקוי נשק, למדנו מהר מאוד על מה המ"כים והרס"פ שמים דגש על זה, ואני, אין לי טרטורים. אין טרטורים, מעבר לטרטור המחלקתי או הפלוגתי, אין. כל השטח שלנו של הפלוגה היה חפור בתעלות, שהחבר'ה המטורטרים חפרו. אני מלך, לא, אין לי טרטורים, מעבר לזה. אחד הסיפורים, זה היה לנו מטווחים בגבעת אולגה, וגם שם בשדה היה לי בחור קטנצ'יק, חג'בי. אני והוא היינו באוהל סיירים, הוא היה קטן, אני הייתי גדול. אמרתי לו בוא נסדר את האוהל שבפנים, נעשה משולש כזה, נדחוף שם את כל הציוד שלנו, ואם
אם יש הקפצה או יוצאים לתרגיל או מסדר, אתה מוציא לי את כל הציוד, אני לוקח את כל הציוד שלי ושלך, אנחנו רצים למקום שהמסדר, ומתלבשים שם. זה היה התרגול שלי. לא מתלבש באוהל ואז מגיע מסודר מוכן, אלא תמיד הולך למקום של המסדר, הולך שורה אחרונה, שורה שלישית, שם מתארגן, מסתדר, עד שכולם באים וזה, אני כבר מדוגן. אנחנו נמצאים באולגה, דרך אגב הוא אמר לי חד שביעי, בגלל שהוא היה קטן, היו תמיד בוחרים לקחת אותו סחיבת פצוע. עכשיו הוא היה אומר לי, ניר תעשה לי טובה, אני יושב על הגב, על הכתפיים שלך, כמו מלך, אל תוריד אותי. אז היו קטעים שהייתי הולך איתו קילומטרים, ואז המ"כ היה אומר, תוריד אותו, מה זה? ואז החבר'ה היו מתחלפים מהר, עוד פעם הוא מגיע אליי, ואני ממשיך איתו. היה לנו, גמרנו את המטווחים באולגה, וצריך ללכת עד בית ליד, ברגל. נדמה לי שהיה איזה 30-40 קילומטר ראשונים סחיבת אלונקות, ואחר כך מסע. אנחנו נכנסים ללילה, הצוות שמוביל את כל הפלוגה קצת מתברבר, ואז ברגע שאתה הולך במסע כזה וכל רגע נעצר, זה רק הופך את המסע לעוד יותר קשה. וחבר'ה נרדמים, ואז לך תעיר אותם. קיצור, שאנחנו מגיעים בסוף, עברנו את בית ליד, התחלנו לחזור בחזרה. אז אני כמובן הייתי חזק וזה, אני דוחף, מושך, יש חבר'ה ישנים, מחזיקים את התרמיל של זה שלפניהם, והולכים ישנים. הגענו למעל, נשפכים על המיטות, ונרדמים. בצהריים חנניה מתחיל להעיר אותנו, פתאום הוא התגלה כמו אחות רחמניה, בזהירות, בשקט, ומלטף וזה. עכשיו אני אצל חנניה תמיד היה לי מנדט, היה לי פייבוריט להיות אצלו. תמיד היינו הולכים, אז בזמנו אכלו עם אסטינגים. אז הוא היה עומד בתור, כשאני הייתי מגיע הוא היה אומר לטבח תיתן לו 2 מנות. זה היה קבוע. אמרו שהיה שם פעם מי שמעל 1.80 מטר זכאי ל2 מנות. אני לא יודע, הוא היה נותן לי 2 מנות. היינו חבר'ה נהדרים, היו בצנחנים חבר'ה שמאוד אהבתי אותם. היינו פלוגה נהדרת. מה ידעת על סיירת שקד לפני שהתגייסת? לא ידעתי כלום. לא ידעתי כלום. צביקה אמר לי תלך לסיירת שקד, הלכתי. כן, צנחנים כולם ידעו מה זה, באמת סיירת שקד. עין חרוד הייתה מלאה בצנחנים. עין חרוד, צנחנים, סיירת מטכ"ל, זה היה השלב הראשון. בגלל זה בזמנו אמרתי שהלך עליי, כי גם אחי היה בסיירת צנחנים. ואני אמרתי לעצמי אני הולך לסיירת צנחנים או למטכ"ל. בקיצור, יום אחד אנחנו עומדים במגרש המסדרים, כל הפלוגה, זה היה כבר לקראת הסיום של הטירונות, ואומרים, אני הייתי כמובן עם נשק מחלקתי, אני לא זוכר אם היה מאג או מקלט, אבל הייתי עם נשק מחלקתי, ואומרים לנו, לכו תארזו את כל הציוד האישי שלכם, אתם עוזבים את הצנחנים, אתם הולכים לשקד. מגיעה מסעית קטנה עם סוויסה, שהוא היה אפסנאי, וגדעון קרני, ואנחנו עולים על המסעית, החבר'ה של 890 כבר על המסעית,
ואנחנו יורדים למשמר הנגב, לסיירת, לוקחים ציוד, מתחיילים כאילו מחדש, ויורדים לניצנה, איפה שהסיירת יושבת עם כל הכוחות שלה. טוב, אנחנו מגיעים למשמר הנגב, מקבלים ציוד צבאי של הסיירת, ויורדים לניצנה. ניצנה יושבת הסיירת בכוננות לקראת מלחמת ששת הימים. עכשיו, אנחנו לא הכרנו שם אף אחד, וגם אלה שגייסו אותנו השתחררו, זאת אומרת, הם אפילו לא ליוו אותנו. אנחנו באים נקי, שאנחנו מכירים אף אחד בסיירת, מלבד עמוס שהכרנו אותו כשהגענו לגיוס, ומצוותים אותי לאיזה צוות שאנחנו עולים להר חורשה, לתצפית לכיוון סיני. יושבים תצפית, אין הרבה מה לעשות. יום אחד פתאום מגיע הליקופטר, אמרנו, מה יש להליקופטר עכשיו לנחות פה וזה? יורדת יעל דיין עם דוב סיון, באו לראות מה קורה. אמרתי לעצמי, אין גבול לבן אדם הזה, אבל בסדר. אחרי כמה זמן אנחנו יורדים לסיירת ומתחלקים לשני כוחות. עכשיו שתבין, באותה תקופה כל הסיירת הזאת זה לא משהו גדול, זה אפילו לא גדוד, אין פלוגות, הכל זה קבוצה אחת. עובדים בצוותים. זה... עכשיו אנחנו מתחלקים לשני כוחות, כוח אחד ברשותו של עמוס ירקוני שהוא המפקד היחידה, והסגן שלו פואד בן אליעזר, נעים בציר אחד, ובציר השני הסגן השני של עמוס שזה אלי מלמד. אני נע בכוח של אלי מלמד, ואנחנו נעים לכיוון הציר היותר המערבי, ויש לנו כמה וכמה התקלויות שם עם כוחות מצריים, ואני לא הייתי רוצה לספר את כל מה שקורה שם, כי זה לא לכבודנו, ואנחנו מגיעים לנחל, חוברים לכל היחידה, וכל היחידה נעה לכיוון קנטרה. אנחנו מגיעים לקנטרה, וחוטפים אש, פגזים, משהו מטורף. אתה לא יודע איפה לקבור את עצמך, אנחנו על קומנד קרים בג'יפים. אין לנו איפה אין לנו כלום. קיצור, לא קורה לאף אחד שום דבר, ואנחנו מתמקמים שם, יש צריפונים של המצרים, של הכוחות המצרים, אנחנו מתמקמים שם, ומתחילים שגרה רגילה של סיורים, מערבים. בשלב מסוים אנחנו עולים לרצועת עזה. רגע, אם אני מבין נכון, בעצם לא נלחמתם במלחמת ששת הימים. נסעתם, אולי בהתחלה קצת. אני אומר לך, היו התקלויות שאסור לדבר עליהן, אבל קרב מסוים לא היה שום קרב.
ואנחנו עולים לעזה, אנחנו מתמקמים בווילה של המושל המצרי, ושם עוד פעם ממשיכים בסיורים, בערבים ודברים כאלה. אחרי איזשהו זמן אנחנו חוזרים ליחידה, המחזור שלנו, אנחנו בסביבות 18 חבר'ה, אנחנו חוזרים ליחידה לעשות אימון לוחם, שזה כאילו אימון מתקדם אחרי הטירונות, אבל מאחר ונכנסה מלחמת 6 ימים באמצע, זה כל הסיפור נדחה. האימון לוחם, המ"מ שלנו זה דוב לב, זיכרונו לברכה, איציק בן ארי ויואל רצון, זיכרונו לברכה, 3 חבר'ה, 2 סמלים וקצין, זה הסגל שלנו. האימון לוחם מתרכז בעיקר בניווטים, הרבה ניווטים, פה ושם תרגילים, תרגילי כיתה, פזצטות, כל מיני זה, לא מטרטרים אותנו, לא שאני זוכר, פרט לזה שהצמידו את דני לוי לאיזה חבית, שהוא הולך עם החבית לכל מקום, חבית! יש לי תמונה שלו עם החבית בבאר שבע, ליד השקט בבאר שבע. ואנחנו עוברים חופשות, כל מיני קשר, תפעול נשק, ירי, אבל לא משהו שאני אגדיר את זה. הרגשת גאווה שאני בסיירת? כלומר עצם המילה סיירת ושקד? אני אגיד לך, בתקופה שלנו לא דיברו בכלל על סיירת שקד. המילה סיירת שקד לא הייתה בלקסיקון. ביחידה קראו לזה 424. אני 424, לא סיירת שקד ולא בטיח, 424. אני בכלל לא בסיירת. אבל אנחנו אומרים, כשבאת הביתה באזרחות, שחבר שואל אותך איפה אתה ב-424? כן. לא צנחנים, לא סיירת שקד? לא. והיה שואל אותך מה זה 424? אני זוכר. לא, זה לא היה סודי. זה, אולי התחילו לדבר על זה, אתה יודע מה? לימים הוציאו את הטאג של היחידה. אנחנו לא הלכנו עם הטאג של היחידה, לא היה לנו טאג. הטאג של השועל, וזה, אחר כך קראנו לזה שועל משתין. אז לא הלכנו עם הטאג הזה. אתה יודע מה, אני אף פעם לא התפארתי, שואלים אותי, הייתי בסיירת שקד, so what? לא ראיתי בזה איזשהו עילה מיוחדת. כן. עברנו את 3 חודשים האלה, עברו די מהר, גמרנו את האימון לוחם, וישר שלחו אותנו לשבטה, ל-906, לקורס מ"כים. זה היה בסיס של קורס מ"כים, בשבטה, של הנחל. צירפו אותנו לקבוצה שהגיעה ממשמר הגבול, בת 4, ואנחנו, היינו מחלקה. את המחלקה שלנו צירפו לפלוגה שרצה כבר קודם. היינו מחלקה, כאילו מחלקה נפרדת, מיוחדת. גם כן, האימונים היו רציניים, אני לא זוכר איזה שהם דברים מיוחדים, ממש לא זוכר משם כמעט כלום. יש כמה אנקדוטות. יום אחד הם עושים שם תחרות של הבסיס,
יום ספורט. אנחנו כמובן, זה לא מעניין אותנו היום הספורט הזה, אנחנו לא משתתפים. המ"פ של הפלוגה קראו לו יעקב כץ. הוא שומע את זה שאנחנו לא מצטרפים, הוא בא אומר, מי שזוכה מקום ראשון או הצוות שהוא משתתף זוכה מקום ראשון, יוצא שישי שבת הביתה. כולם נכנסים לתחרויות, אני הולך למשיכת חבל. פתאום אני רואה אותו לידי צמוד אליי בסוף. נו, כמובן אנחנו זוכים בכולם, כולם בלי יוצא מן הכלל מקבלים באיפה שהם השתתפו מקום ראשון, פרט לאחד. אחד שלא הצליח לעבור את המקבילים. לא הצליח. היחידי שנשאר, לא אגיד את שמו. זהו, יוצאים הביתה. שבת אחת אנחנו נשארים, מגיעה גברת עם לרק, עם הבת שלה, לילד מבת 4. אישה עשירה, ילד מפונק, הוא יחד איתנו באוהל. אני לא אגיד את שמו, אני אחר כך אנסה להגיד לך. לא נעים פשוט שאחר כך יראו את זה. ובלילה לבחור היו 2 מזוודות מתחת למיטה. מזוודה אחת עם תמרוקים, מזוודה שנייה עם דברי מתיקה. בלילה אנחנו שומעים את הצלופן נפתח. נו, אנחנו התעצבנים, אחרי זה כמה ימים, אנחנו לא הולכים לאיזה שיעור או משהו כזה, בני אומר, חכו רגע, אנחנו יושבים באוהל, הוא ניגש לפתח של האוהל, סוגר את האוהל, זה אוהלים גדולים של 10 חבר'ה כל אוהל, סוגר את הפתח, ניגש למזוודה עם הצלופן, ואנחנו לא צריכים ללכת יותר לאכול באותו יום. הבחור בלילה ניגש לפתוח, והוא רואה שאין לו כלום. שותק, לא אומר מילה. אחרי זה שבועיים אנחנו נשארים, ושוב האמא והאחות, גם האמא וגם האחות יפהפיות, מגיעות לביקור שבת של הילד. אחרי הביקור, בערב, הבחור סוגר את האוהל, מוציא את מה שהוא קיבל, הוא אומר, חבר'ה, תתכבדו. החינוך עבד. זה סיפור אחד. סיפור שני היה בחבר'ה האלה שבת 4, איזה 2 או 3 דתיים. והיה תרגולת ש6 בבוקר, או בשעה, יוצאים להתעמלות בוקר. אז הם היו מבקשים כל פעם להישאר, להתפלל ולהתארגן וכל מיני דברים כאלה. ואנחנו חוזרים, שומעים מוזיקה במעל, מה זה קולי קולות? מאיפה יש פה מוזיקה? כולם באימון בוקר. מגיעים, רואים את הבחור הדתי עם טרנזיסטור. רק מה, טרנזיסטור היה בתוך כריכה של ספר תורה. אמרתי לאן האנשים מגיעים טוב, גמרנו את הקורס מ"כים, זה איזה 3-4 חודשים, אנחנו יורדים ליחידה.
אני נכנסתי לפלוגה אני לא זוכר את המספר, היו בסך הכל 2, אבל אני לא זוכר שקראו לה פלוגה ב', היא לא הייתה א' בטח, והחבר'ה הקצינים שם אומרים אתה תהיה רס"פ, ואנחנו מתחילים ליהנות שם, כי יוצאים לסיורים, לא מי יודע מה, איזו פעילות מלחמתית. בערב יש תרגולת קבועה, יוצא קומנדקר לגדוד, נדמה לי שזה היה גדוד 9, למפקדה של גדוד 9, לוקחים את החיילות של הגדוד ומביאים אותם לסיירת. יושבים, מדברים, אוכלים, עושים על האש, ממש אווירה פסטורלית. אחרי 3 חודשים, אני ועוד 2 חבר'ה, אריק שיפמן ואמיר כהן, יוצאים לקורס קצינים יחד עם החבר'ה של נובמבר 66, שהגיוס של נובמבר 66, אנחנו יוצאים לקורס קצינים במצפה רמון. אנחנו למעשה המחזור השלישי במצפה רמון של חיר שעבר מסירקין. הכל חדש, נקי, מצוחצח. איתי בחדר אמיר כהן מהסיירת, ברוך רג'ואן מגולני ובאז'ת מכפר מרר. באז'ת ארגן לעצמו כאילו שהוא מאורס, ואז כל יום שישי הוא יוצא הביתה. משהו מדהים. בקורס קצינים אנחנו פוגשים את החבר'ה שהיינו איתם ב-202 בטירונות, עם החבר'ה עם מיקי סדובניק, פרביה, ממש חבר'ה נהדרים. פגשנו אותם, הגיעו גם חבר'ה קיבוצניקים שהיו בסיירת 7, גם כן, ועוד איזה כמה, ממש מחזור נהדר. אין לי איזה שהם סיפורים מיוחדים על הקורס הזה, משהו מיוחד. נסענו לרמה, לטייל וכל מיני איזה... מלחמת ההתשה? רגע, לאט. אני גומר את קורס קצינים, ואנחנו מגיעים להקים פלוגה חדשה, פלוגה ג'. פלוגה ג' המ"פ יורם קרני. ינואר 1969. אנחנו עושים קורס הקמה, אימון הקמה. תוך כדי אחד האימונים, אחד החבר'ה עומד לזרוק רימון הלם, רימון 26. רימון 26 הייתה לו תכונה שהיית צריך כאילו להניף את היד אחורה ולדרוך אותו, דריכה ראשונה, ואז לזרוק ואז הוא מתפוצץ. הבחור לוקח את הרימון, מניף את הרימון כדי לזרוק אותו, הרימון מתפוצץ לו ביד, הולכת לו הכף יד. בין החבר'ה נמצא זאב קורנברג, מחזור מאי 67, הוא כבר חובש אותו צ'יק צ'ק, לוקחים אותו לבית חולים באר שבע. אני רואה את הטיפול של זאב, זה היה ממש לידי, אני רואה איך הוא מטפל בזה. אני אומר לעצמי, אני לוקח את זאב לידי, למרות שהוא חייל לא הכי טוב בארץ, אני צריך אותו בתור חובש, לא בתור חייל, שיהיה לידי.
לשמחתי לא הייתי צריך אותו אף פעם. נגמר האימון הקמן, אנחנו מתחלקים לשלושה צוותים. עכשיו שתבין, צוות, פלוגה זה סדר גודל של 30-40 חיילים. אין מממים, אין סמלי מחלקה, אין מקים, אין רס"פ, כולם יחידה אחת אורגנית. אין ויש קצין, אחד או שניים, זהו. ואם מישהו אמר לך שהוא היה ממם, אז הוא לא היה ממם, הוא היה קצין ביחידה. לא הייתה לנו את ההיררכיה, כמו שלמשל שהיינו בצנחנים, היה מ"פ, קצין לכל מחלקה, מקים, רס"פ, לא היה אצלנו את הסידור הזה. הפלוגה מתחלקת לשלושה כוחות, אנחנו יושבים בשלושה קיבוצים, הצוות שלי נמצא בקיבוץ מפלסים, ואנחנו יוצאים למערבים על הגזרה של עזה. שלושה קיבוצים, כל אחד סוגרים את הגזרה של עזה מול הקיבוצים האלה, עם דגנים. איזה שנה אנחנו מדברים, אתה זוכר? 69? ינואר, פברואר 69. אנחנו יושבים שם איזה כמה חודשים, חודשיים, שלושה, לא זוכר בדיוק, לא זוכר את הלוחות זמנים זה, ואז אנחנו יורדים לסיני. אנחנו מקימים מאהל על ציר שהולך לרומני, לפליקן, בצד הדרך, זרוקים בר בשטח, מקימים מאהל, הביאו לנו טבח שהיה טבח בבית מלון, מאירקה. חדר אוכל זה איזשהו אוהל שמתנפנף עם רוח של חול והכל, והוא רוצה לסדר לנו שם 3 מנות. מהר מאוד סיברנו לו שזה לא הולך. בקיצור, אנחנו מתחילים לעשות שם סיורים. הסיור הולך עד לפליקן לאורך הים. שם בדרך אגב מצאנו הרבה מצופים של הדייגים, מצופים יפים, כדורים כאלה. וסיור אחד שהולך לקנטרה ועולה צפונה על ציר התעלה, מה שנקרא לטמפו, וסיור אחד שיורד לישמעאליה, גומר בישראליה, זה בדרך כלל הסיור לישמעאליה בלילה וחוזר. צירים כאלה. יום אחד אני יוצא הביתה ואומרים לי שיוסי יושב בישמעאליה. עכשיו אנקדוטה, יוסי זה יוסי רגב, יוסי ברגר, שהוא מכיתה י' י"א י"ב, אתה זוכר שסיפרתי לך שהיינו בשכבת נעורים, היינו באותו חדר, 4 חבר'ה, ושאנחנו גומרים את י"ב, אנחנו באותו חדר בצריף, אני והוא באותו חדר. עכשיו, אצלנו, שהיית זורק את הבגדים לכביסה, היה לך מספר. המספר של יוסי היה 59 ושלי 91. באחד המקרים שאומרים לי שיוסי בישמעאליה, אני אומר, אני אנסה ליצור איתו קשר, אבל אני לא יודע על איזה רשת הוא נמצא. אני מתקרב לכיוון ישמעאליה, אני עולה על הרשת של השריון, אני רואה במרשם קשר, אני רואה שריון פה זה, אני עולה על הרשת הזאת עם בתדר,
ואני אומר שינון 59 משינון 91. ככה אני קורא פעם, פעמיים, 3, 4, אמרתי, אם הוא מאזין לקשר, הוא יקלוט את הקול שלי, הוא יקלוט את ה-59 הזה, ואכן, הוא קולט. הוא אומר לי, שומע? אמרתי לו, איפה אתה? אמר לי, פחות או יותר זה. אמרתי לו, כרגע אני לא יכול להיכנס אליך, בסיור הבא אני נכנס אליך. אמר לי, סגור. אחרי כמה זמן אני יוצא עוד פעם לסיור, לוקח סיור לישמעאליה, התרגולת שינון 59 משינון 91, קבל כניסה, תגיד ככה וככה, ימינה שמאלה, אני שם. אני מגיע, חיבוקים, כי לא הוא יוצא לחופשה ואני אף פעם כמעט זה לא יחד. הייתה אווירה נהדרת, פה שם, ואני נוסע. אחרי כמה שבועות אנחנו נפגשים בקיבוץ. הוא אומר, אל תשאל מה הסיפור. הוא אומר לו, מה הסיפור? מה קרה? ינוש היה המגד שלו. ינוש שמע שאני מדבר עם 91. 91 בקשר זה אלוף הפיקוד. הוא קורא לי ואומר לי, מה יש לך לדבר בלילה עם אלוף הפיקוד? נו. אז הוא סיפר לו את הזה, ואז הוא אומר לו, וואלה אתם הקיבוצניקים. זה סיפור אחד. אחרי איזושהי תקופה, אני לוקח צוות ועולה לעזה, לפעילות בעזה. אנחנו יושבים בבניין, בניין של 3 קומות, צמוד לממשל הצבאי בעזה. יש לנו קו, נל"ן, שנותנים לנו פעילות כזו ואחרת. בעיקר הפעילות הייתה ללכת על עקבות של מחבלים, מבוקשים, של מחבלים שניסו או רצחו משתפי פעולה ורצחו שמה, ואנחנו היינו מצטרפים לשב"כ ככוח גיבוי וליווי עם קשש והבטחה וכל מה שקשור בזה. זה היה הרבה מהפעילות שעשינו. אני הייתי שם קצין יחידי, אז כמעט שלא היה לי חופשות, הייתי איזה חודשיים וחצי יושב שם בלי חופשה, בלי כלום. אבל הייתה לי שם חברה, קצינת השלישות של הממשל, יהודית דובדבני, הייתה חברה שלי, ואז הייתה לנו תעסוקה. היה שם גם בחורצ'יק מדהים, הוא נפטר לפני כמה זמן, אורי גבע. הוא היה נציג של השירות, לא חשוב מה היה התפקיד שלו, הייתה לו חיפושית צהובה, ומדי פעם היינו נוסעים לתל אביב לבלות, הייתי חותך יחד איתו, היינו לוקחים עוד איזה מישהי, ואני ויהודית, והיינו נוסעים לבלות בתל אביב, וחוזרים, כאילו אף אחד לא ידע. יום אחד אנחנו הולכים על עקבות של מחבל שנפצע, אנחנו הולכים, בלילה אתה צריך עם פנסים, לא לפספס, אנחנו מגיעים לבית של הרופא. הוא הלך לרופא, הופכים את הבית
לא מוצאים שום דבר. כשאנחנו יוצאים מהבית, אני עובר דרך החנייה, אני נשען על מכונית, אני מרגיש שהיא חמה. הבנתי שהרופא כבר הצליח להקפיץ אותו לאיזה מקום אחר וחזר. בכלל הייתי צריך, היה שם בית משפט. בממשל היה בית משפט שהיה שופט תושבים, והייתי כל פעם צריך ללכת להעיד במשפטים על זה שמצאנו וראינו ותפסנו וכל מיני דברים כאלה. חוץ מהממשל הייתה גם נפה, יותר למעלה הייתה נפה. מפקד הנפה היה שוקה, טיפוס מיוחד. יום אחד אנחנו תופסים איזה מישהו מבוקש, ושוקה מתחיל, יושב גם שבקניק, ושוקה עומד מאחוריו, והוא לוקח סרגל. סרגל כזה, אתה יודע, של 30 סנטימטר, הוא עושה לו טיק, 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 טיק על הראש. הוא מתחרפן, ומקבל טיק, טיק, ככה, שהגיע אותו לגמרי. טוב, נגמרת הקייטנה בעזה, ואנחנו חוזרים לבסיס ברומני. אנחנו יורדים בחזרה לרומני למעל, וכאן למעשה מתחילה פעילות שאני לא חושב שהפקודות היו עם איזושהי אחריות, בטח לא לקחו שום אחריות על הפקודות שנתנו לנו. זה אני מדבר על בדיעבד. אתה צריך להבין, לפחות מבחינתי, בסיירת שקט, לא שאלנו אף פעם שום שאלה, למה, כמה, קיבלנו הוראה, קיבלנו פקודה, מבחינתי זה היה בצע, לא, בלי חקירות מיוחדות. ולמה הכוונה? יום אחד אומרים לי, אני אקדים ואומר, באיזשהו שלב יש תחלואה של צהבת מאוד קשה בפלוגה. יורם קרני המ"פ וכמות גדולה מאוד של חיילים חוטפים צהבת ומתפנים, ואנחנו נשארים כמות מאוד קטנה של לוחמים, ממש מעט. אני לא זוכר איזה שהם ישיבות או זה של צוות של קצינים אין, אני זוכר הביאו לנו את יהודה וינדן שהוא היה מהוותיקים, הוא היה גם כן לא הכי בריא, ככה שהוא לא יוצא לשום פעילות מבצעית, הוא רק מתפקד יותר כמנהלן. ואני מקבל יום אחד הוראה, קבוצה של צנחנים היו צריכים להיכנס לטמפו, הם נתקעו, לא הספיקו, תיקח את עצמך, תיכנס לטמפו. נכנסים לטמפו, יושבים שם שבוע בערך, אני יושב בחמ"ל של הפיקוד, של המוצב, לישון שם כמעט, אתה לא יכול, יש כל הזמן תעבורה ורעש והקשר ואנשים ופה ושם. עובר שבוע, מגיעים הצנחנים להחליף אותנו,
אנחנו צריכים לצאת החוצה, הזחל"ם לא מניע. לא מניע. מה עושים? אין מקום, המוצב מפוצץ, הגיעו הצנחנים. אני אומר לעצמי, יוצאים ברגל. יוצאים ברגל, לפחות נלך עד למוצב הבא, מוצב קיבוץ נקרא אז בזמנו. הבעיה שמטמפו עד קיבוץ הייתה פרצה בסוללה, שלא הספיקו לסגור אותה, זה סדר גודל של 150-200 מטר. ובמקום הזה המצרים היו מתווכים בלי סוף נשק נקל, נונטט, כל הזמן היו יורים שם. דרך אגב, קלמן מגן עם שני חבר'ה שלנו, אריה לצטר ועמי מזן, שהיו איתו בתנועה ונהרג שם הנהג, חטפו שם נונטט. אני אומר אין מה לעשות, יוצאים ברגל. אנחנו מגיעים לפרצה, אני עוצר, יש בצד שמאל של הפרצה יש איזה תעלונת קטנה שזה משלח את כולם אחד אחד במרווחים. אני כמובן עובר אחרון, רצים למוצב הבא. למחרת מגיע רכב, אנחנו עולים עליו ונוסעים למעל. אחרי זה כמה זמן אומרים לי, תיכנס למוצב השני אחר הצהריים, עם שחר אתה הולך איזה 300-400 קילומטר צפונה וחוצה את הביצה. השטח, יש את הסוללה, את הדרך, יש ביצה תובענית שהיא ממזרח לתעלה, ואחרי זה שטח, יש את השטח החולי. עכשיו, כשאתה הולך מזרחה, הגב שלך מול התעלה, זאת אומרת אתה בכלל לא רואה מה קורה לך שם. בסדר, אומרים לי לעשות, אני עושה. אחרי זה כמה מטרים בבוץ, אתה שוקע, אתה בקושי זז. עכשיו, אחת מהבעיות, שלמטה יש לך כאילו מי תהום, השכבה העליונה היא קשיחה עם מלח, מי מלח, והרגל שלך נכנסת, המלח פוצע לך את הרגל, ובפעם הבאה שהרגל נכנסת היא כבר הפצע עם מלח, ושורף אותך, קורע אותך. עכשיו הבחור עם הקשר שהולך לידי, המכשיר זה משקל עוד יותר, ראיתי שזה לא הולך, אז אמרתי לבחור עם הקשר ולבחור עם הג'ריקן מים, תורידו את זה מהגב. לקחנו חבל, קשרנו את המנסה וגררנו את המכשיר קשר ואת הג'ריקן על האדמה, וככה התקדמנו. אז גמרנו את זה. אחרי זה אומרים לי את אותו דבר, תיכנס למוצב, תעשה את זה 300-400 דרומה, ואחר כך תלך למוצב השלישי ותעשה את אותו דבר, לבדוק מה העומק, איפה אתה יכול לעבור הכי טוב. לימים מסתבר לי שהכוונה הייתה, וזה מה שעשו בסוף, שעשו את דרך חצו את הביצה עם דרך הפלסטיק. ואז אמרתי, חשבו על זה, אבל לא היה לנו שום גיבוי, לא, אם חס ושלום היו יורים בנו על זה, לא היה שום כוח שיגבה אותנו, שיבוא לעזרתנו. זה דבר אחד. יום אחד אומרים לי,
קח 2-3 חבר'ה, תעשה תצפית על פורט פואד ופורט סעיד. נכנסנו עם הליקופטר, לקחנו מנות מזון, 5, 10, משקפת 120 על 20, מרגמה 52, קשר, מים וזה, רשת הסוואה, הוריד אותנו באמצע הביצות. רשת ההסוואה הייתה הבית שלנו לשבוע ימים. עכשיו אמרתי לעצמי, לימים, לא באותו זמן, עשינו את מה שנאמר לנו, לא חשבנו, לא. עכשיו העניין הוא, אני לא הכרתי את החבר'ה שהיו איתי. עכשיו, אנחנו לא דברנים גדולים ולא מפתחים שיחות נפש וזה, כל אחד ספון בתוך עצמו, מעבירים את המשמרות, מעבירים את הזה. עכשיו אתה גדול מהם, אבל אתה יחד איתם, אין דיסטנס, אתה כאילו נוצרת בתוכך, נוצרים כאילו חיבורים פנימיים, תת קרקעיים מה שנקרא, אל אותם אנשים. אחרי שבוע בהליקופטר לוקח אותנו זה. עכשיו אני אומר לעצמי היום, עכשיו, אם חס ושלום המצרים היו קולטים את זה שיושבים שם 2-3 חבר'ה, גומרים אותך בשנייה. אבל מי חשב על זה? והסיפור ממשיך ונעשה יותר קשה, והסיורים מקנטרה לטמפו מתחילים להיות יותר מסובכים, עם הערבים, עם ארטילריה, עם צליפות, ובשלב מסוים מחליטים שהתנועה תהיה בלילה. תנועה בלילה, אין לנו נהגי זחל"ם ביחידה, מביאים לנו נהגים מילואימניקים, שהם לא חיילים, הם נהגי זחל"ם, הם לא יודעים מה זה להיות חייל. הם לא יודעים, לדעתי גם הם לא ידעו מה הם הולכים לעשות. ואני מתחיל לצאת לסיורי לילה, 3 זחל"מים ו-BTR, 4 כלים. עכשיו, אתה נוסע עם אורות חתול, המדפים מקדימה, מדפים מורדים, לנהג יש רק חריך כזה קטן, זה מה שהוא רואה. מצד שמאל יש לו את הסוללה כשנוסעים לכיוון טמפו, מצד ימין יש את הביצה. עכשיו אני לא רציתי לתת פקודות, הוראות, ימינה, שמאלה, זה, תעצור זה, כדי שלא ישמעו אותי. בלילה אתה מוציא מילה, זה, שומעים אותך לקילומטרים. והייתי מכוון אותם על הכתפיים. אני חושב פירקתי לכמה נהגים שם את הכתפיים, זה בטוח. אבל אתה בלילה, העיניים שלך בוערות, יוצאות החוצה, אתה צריך לקחת, לנסוע מהר, לאט, לתמרן את התנועה שלך. אתה לא יכול לנסוע מהר שלא יהיה אבק, אתה צריך לקחת מרווחים כאלה ואחרים. יש מאחוריך חיילים שיושבים ובודקים אותך על כל שנייה, על כל תנועה שאתה עושה. מה מטרתו של סיור כזה? הסיור הוא בגדול 2 דברים מרכזיים.
הכנסת כוחות למוצבים, הכנסת מזון, דואר, תקשורת, בעצם זה סיור מנהלתי. שפשוט עושים אותו שעושים בלילה, אותו בלילה, כי ביום יש בעיה. אז עושים אותו בלילה. ואתה עושה אותו פעם. בכלל, שתבין, פעילות של ביטחון שוטף, פעילות שאתה עושה אותה פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, יש את הנושא של אפקט של שאננות, יש את האפקט שהצד השני קולט מה אתה עושה, מתי אתה יוצא, איפה אתה עומד, איפה אתה זה, ומתחילים לקלוט אותך. ולסיירת שקט במלחמת ההתשה היו, אם אני לא טועה, זה 15 או 16 הרוגים, מעבר לפצועים, הרוגים בסיורים כאלה ואחרים, או בכניסה למערבים, כאלה למשל היה מערב שרכב נכנס למערב שכבר היה שם ועלה על מוקש, והגלגל של הנונון הרג שני חבר'ה בדגן השני. למה? כי נכנסו בדיוק לאותו מערב, לאותו מקום, בלי לשנות שום דבר. אז על המצרים שמו שם מוקש והם עלו על המוקש. ואחרי איזושהי תקופה הגוף שלך, עכשיו שתבין, אתה גומר סיור כזה, אתה גומר אותו בבוקר, אתה צריך לרוץ עד לטמפו ולחזור, כי אם אתה חוזר ביום אתה יכול לא לחזור. ואז אתה בבוקר אתה מגיע למעל, אתה סחוט לגמרי. החבר'ה שהמעט שנשארו במעל מתעוררים, אז הם צריכים לדבר ולשחק וזה, ואתה צריך לישון. אז הזבובים הורגים אותך, החום משגע אותך, הרעש גומר לך. עכשיו אין דיסטנס, אין מ"פ, מפקד, סמ"ך מ"פ, קצין, כולם ישנים באותו אוהל ביחד. וזה אחד הדברים שלדעתי, זה אחד הדברים שחיבר ומחבר את הלוחמים של סיירת שקד אחד על השני. החיבור הבלתי אמצעי, בלי דיסטנס, שאתה אומר את מה שאתה רוצה ואומר ולא מפחד להגיד, וגם שיגידו לך את אותו דבר. בסופו של דבר זה החיבור האמיתי בתוך היחידה. ואז אחרי זה כמה חודשים אני יוצא הביתה, כי גם משם כמעט לא יצאתי, כי לא היה קצינים שיחליפו אותי. וכשאני חוזר אני עובר דרך משמר הנגב, ופואד שואל אותי, נו תספר מה קורה, מה, אז אני אספר לו. אז הוא אומר, תשמע, מחזור אוגוסט 69 של בניטה, מסיים עכשיו טירונות, תבוא פה, אתה תהיה פה בבסיס, אתה תהיה סמ"ך מ"פ שלהם, בהדרכה של האימון לוחם. הוא אומר, סוף סוף אני יצא מהלחץ הזה. והסמג"ד זה אליעזרם לייזר, אדם מקסים, אדם מדהים, היה צריך לקבל את הפיקוד על היחידה, לא קיבל אותו בסוף בגלל המאפיה של הצנחנים שהביאו את דני וולף,
אני עובד צמוד אליו, הוא הסמג"ד, אני הסמ"פ של האימון לוחם, אווירה נהדרת. בצוות של הסגל יש את אריה מגריל, חבר משמר הנגב, ואריה כץ מישמיש שגם כן הסתובב שם בבסיס, שהוא גם כן ממשמר הנגב. אז היינו מבלים הרבה מאוד במשמר הנגב, בבריכה, בכל מיני בילויים שם. נגמר האימון לוחם, ואז פואד אומר לי, תיסע לערד, תקים מחדש את הבסיס אימונים בערד, ותלך להיות סמ"פ של נובמבר 69. אני נוסע, מקים שם את הבסיס, ואז אני אומר לעצמי, מה החיילים האלה יעשו פה בשבת? שישי שבת, מה הם עושים? ואז עולה לי רעיון, אני הולך למועצה, אני אומר, אני צריך כתובת של מישהו שיפגיש אותנו עם משפחות של התושבים. אומרים לי, תיגש למלון, יש פה מלון, נוף ערד, הבעלים שלו זה ברוך נויברגר, דבר איתו. אני ניגש, מדבר איתו, אני אומר לו, בוא נעשה אימוץ של המשפחות בערד, של החיילים שלנו פה בסופי שבוע. הוא אומר לי, אתה יודע מה, רעיון נהדר. הם עובדים בצד שלהם, אני מצוות שני חיילים, לא זה, שיהיו 2 או 3 חיילים שילכו ביחד, אנחנו מארגנים את זה, והעסק יוצא לדרך, מתפקד מצוין. אני הולך לברוך נויברגר. יושב וזה, אווירה נהדרת. במרץ 1970 מגיע דני וולף. הוא מחליף את פואד, עומד להחליף את פואד. הוא בא אליי, הוא אומר, אני רוצה שתחתום קבע ותמשיך פה את ההדרכה של המחזור, של הזה. אני אומר לו, דני, אני חבר קיבוץ עין חרוד, מאוחד, אצלנו בקיבוץ צריך לקבל אישור. אני נוסע הביתה, ואני מבקש, אני אומר להם, מבקשים ממני לחתום קבע. אומרים לי, אדון יקר, אתה הבן של ויניה כהן, אתה לא יכול להיות יוצא דופן, אתה כבר למעלה מ5 שנים לא בקיבוץ, זאת אומרת מאז, מאמצע 65, אתה יותר מ5 שנים מחוץ לקיבוץ, אתה צריך לחזור למשק, אם אתה לא חוזר למשק, אתה עוזב. ואני, הבן של ויניה כהן, לא יכול לעזוב את הקיבוץ. אני בא לדני, אני אומר לו, מצטער, לא מאשרים לי. 30 לאפריל, אני מסיים את הזה, וחוזר למשק. נו, החיים פתאום נהיים קצת אחרת. לא עובר חודש. מתקשרת אליי קצינת הגיוס של המילואים. אומרת, אני רוצה לקפוץ אליך לביקור. בבקשה. היא מגיעה בשבת, אומרת לי ככה, חסר מפקד, מ"פ שיהיה מפקד על המוצבים של הצנחנים. אין להם קצינים שיפקדו על המוצבים. אתה היית פה בשקט וזה, אני מבקשת שתבוא תתנדב.
אז באותה תקופה היה התנדבות של הקצינים, קראו לזה נמרים וכל מיני כאלה. אמרתי לה, אני רק השתחררתי לפני פחות מחודש. ניר, תעשה לי טובה. אמרתי לה, את יודעת מה? לאן אני משובץ ללכת למילואים? היא אומרת, אתה במאגר, אני עוד לא יודעת. אמרתי לה, אם את מסדרת לי ללכת ליחידת סיור, אני אתנדב. היא אומרת, אני מתחייבת לסדר אותך. אני מתנדב, ואני יורד לפקד על חבר'ה של צעירים של 890. אני מגיע למוצבים של עמית לשם, של מגף זה נקרא. חבר'ה צנחנים, אני לא מכיר שם אף אחד, אבל מהר מאוד אני מבין מי נגד מי. אנחנו עומדים להחליף את החבר'ה של גולני. צריכים לקבל את המוצב, אני עובר עם החבר'ה של גולני, עמדה ראשונה, הולך לעמדה שנייה, אני רואה שהם מושכים זמן. אני אומר, חבר'ה, מה קרה? בוא נגמור את זה, אין זמן. לא, אנחנו, תראה את זה ככה וככה. אני מסתכל ימינה ושמאלה, אני רואה שרצים חיילים. הם לקחו את כל הציוד שהיה בעמדה הראשונה שעברנו ורשמנו, הם רצו והכניסו את זה לעמדה השלישית והרביעית, ככה מילאו את החסר. אומר, חבר'ה, אנחנו פה במלחמה ואתם משחקים איתנו בנדמה לי. טוב, גמרנו את העסק, התחלנו לעבוד וזה ופה ושם. מגיע לביקור שי תמרי. שי תמרי היה מג"ד של 890 ואסף חפץ הסגן שלו. עכשיו שי תמרי מכיר אותי מעין חרודות. הוא אומר, ניר, מה אתה עושה פה? אני אומר, מה אני עושה? אין לך מפקדים, לקחו אותי לפקד על החיילים שלך. אז הוא אומר, אתה יודע מה? יש לי במיתלה, יש לי דגנים וקשת. אני אמצא קצין שיפקד פה על המוצב, אתה בוא תפעיל לי את הקשת עם הדגנים. אמרתי, אתה המפקד, אני עושה מה שאתה אומר. שלח לי קצין, נסעתי למיתלה. תכננו איפה הדגנים יושבים, הסברתי להם איך זה עובד, הראיתי להם איך אנחנו מתפעלים את הקשת ואת הדגנים, ואנחנו מתחילים לעבוד. ימים ראשונים הכל עובר בשקט וזה. יום אחד אני מזהה כניסה של הולכי רגל. עכשיו שתבין, הקשת אפילו מזהה, אם יש שם איזה כלב או משהו משוטט, הוא קולט אותה גם כן. ואתה צריך לפי הקצב והקול לזהות את מי אתה מזהה. אני מודיע לדגן שעומד להיות שם, שעומדים לבוא מולו, תתכונן, באים אליך. הוא מתכונן, בום, נופל שם משהו בתוך הזחלה, הקומנדקה, והם, אתה שומע אותם בורחים. זאת אומרת, מישהו שם התרשל בתפעול של, כנראה נפל שם משהו, אין לי מושג, והם במצרים ברחו. עובר עוד איזה כמה זמן, מגיע סוף שבוע, שי תמרי עולה הביתה, אני ואסף נשארים, ויש כניסה של אנשים, אני נותן הוראה לפתיחה באש,
כמובן אנחנו באותו זמן לא מזהים שום דבר. אסף מזמין על הבוקר עם שחר, מזמין הליקופטר, אני עולה על הליקופטר ואנחנו מחפשים, ואנחנו מזהים את שלושת החבר'ה, אחד פצוע, יורדים, תופסים אותם, שי שומע את זה, רץ בחזרה להיות נוכח באירוע. שבועיים שלושה עוברים, אותו סיפור, שי עולה למעלה, ועוד פעם חדירה, הם ירו, לא פגעו, אנשי המודיעין התחבאו. עכשיו בהליקופטר שעשיתי את הסיור, פתאום אנחנו רואים שיחים, אבל עם השורשים למעלה. ירדנו, תפסנו אותם, שתי תפיסות יפהפיות. זהו, אחר כך העסק נמשך, לא היו לנו עוד תפיסות, ואני חוזר לקיבוץ. עובר זמן פה שם, ב-1972, פברואר 1972, או סוף 71, אבא שלי מקבל התקף לב שני, הוא שוכב בבית חולים עפולה. באותה תקופה חוץ מהאספירין לא היה משהו לעשות, אבל לפחות לא עשו שם משהו רציני. אני ואימא שלי מבקרים אותו בתחלופה מול עזה ואיתן, משמרות. ב-9 לפברואר אנחנו צריכים, אני ואימא שלי צריכים לחזור לקיבוץ, להחליף היה לנו רכב אחד שכל פעם היה נוסע. אנחנו לא נוסעים לעין חרוד, נשארים בבית חולים. הייתה לנו הרגשה לא טובה, ובלילה אבא שלי נפטר, 9 בפברואר, ועוד פעם כמעט לא הייתי איתו כל החיים. אני בסך הכל כמה? 25, משהו כזה. אני לא סיפרתי לך, אבל בפעילות הכלכלית המפלגתית שלו, הוא היה, מינו אותו להיות בדירקטוריונים של תנובה וקק"ל. ואחרי שהוא נפטר, הקק"ל בנתה מצפור בגלבוע על שמו, שנקרא מצפור ויניה כהן, שבחרנו אותו שזה מצפור שצופה על העמק ועל עין חרוד. זה לזכרו. ב-1971, שנה לפני שהוא נפטר, הוא קיבל את פרס אהרונוביץ' על שני ספרים שהוא כתב על המשק הקיבוצי ועל כל הפעילות שלו בתנועה ובקיבוצים. יש דבר יפה שהוא עשה למעשה כמה דברים. כשאני
כשאני חזרתי ב-70 לקיבוץ, רצו שהוא יהיה עוד פעם מזכיר המשק. אני התנגדתי, אמרתי לו, מספיק, אתה עשית מספיק, עבודה שוחקת. ובמהלך כל השנים האלה הוא היה למעשה סדר גודל של 16 שנים מזכיר הקיבוץ. לאורך השנים האלה, כשאני כבר הייתי מבוגר יותר, ועקב הקשרים שלו הוא השיג ביום שישי בין השעה 6 ל-7 ערוץ רדיו, שבערוץ הזה הוא היה מספר לכל חברי המשק את כל הפעילות שהמזכירות עשתה במהלך השבוע, ואחרי שהוא היה מסיים אז רובל אלוז, השכן שלנו, של ההורים בזה, היה משמיע שירים רוסיים. עד זה אנחנו היינו עם העבר הרוסי, למרות שההורים שלי לא רצו שאני אדע רוסית באופן עקרוני, הם אמרו אנחנו לא רוצים שאתה תדע רוסית. אבל ההיסטוריה שלנו של רוסיה חלחלה כל הזמן. הוא הכניס לדעתי לקיבוץ הראשון מקרר סיבירצ'יק. לדעתי אנחנו היינו הקיבוץ הראשון שהכניס מקררי סיביר לכל משפחה. אחר כך הוא הכניס טלוויזיות לכל משפחה. יש אנקדוטה שהיינו, האחות של אמי יונה הייתה במשמר העמק, וכשהיינו באים לבקר שם, הייתה שם גם הסבתא, אני הייתי כל פעם נוסע עם האמא, אני הייתי לוקח את הסבתא, מוריד את הסבתא שרה, הייתי מוריד אותה מהמיטה למקלחת שאמא שלי תרחץ אותה, ואחרי זה הייתי סוחב אותה בחזרה למיטה כי היא כבר לא יכלה ללכת. אז היינו משוויצים במה שאבא עושה, משיג. אז יונה הייתה אומרת, בשביל מה אני צריכה מקרר? אני יורדת למטבח, אני יורדת למטבח, לוקחת חלב, עולה הביתה וזה, ובשביל מה אני צריכה טלוויזיה בבית? יש לי פה במקלט טלוויזיה, אני הולכת רואה את התוכנית שאני רוצה וזהו. ויש סיפור נוסף, יחד עם אבא שלי בצאס ברוסיה, היה איתו חבר ילדות זלמן ארן, הוא קורא לו זיימה, ובכלל היו לו הרבה חברים מכל הגוורדיה הזאת, וזלמן היה שר החינוך. ב-1963 יוסף רונן, בעלה של אחותי עזה, חוזר מפעילות ענפה במוסד. יוסף היה ממוצא טורקי, הוא עבד הרבה שנים במוסד, הוא היה קשור לכל האירועים שהיו במצרים, עם הפרשה וכל העסק הזה, עם ההתארגנויות שם. הוא היה פעיל בהעלאת יהודי מרוקו, תוניס ואלג'יר. הם העבירו את היהודים לדרום צרפת, ומשם העלו אותם מימוניות לארץ. דרך אגב, הייתה איזושהי תקופה שעופר אחי גם כן היה עסוק בעלייה של היהודים. הוא היה בתוך חווה בדרום צרפת, הוא היה פעיל שם,
היהודים היו מגיעים בלילה לחוות, הם היו מסתירים אותם בתוך החוות. הוא היה שם אני חושב 3-4 שנים בצרפת, ואחרי זה כמה ימים היו מארגנים אונייה ומעלים אותם לארץ. ב-1963 יוסף מסיים את הפעילות שלו במוסד, מגיע לקיבוץ. הוא דרך אגב ב-64 ו-5 היה המורה שלי להיסטוריה מדינית וכלכלה מדינית. המחנכת שלנו, היינו כיתה מאוד קשה. צירפו לכיתה שלנו גם קבוצה גדולה של חבר'ה מחולדה, חבר'ה מחפציבה וחבר'ה משדה נחום שלא היה להם זה, וכולם, כל הקבוצה הזאת צירפו לכיתה אחת. והמחנכת שלנו רינה משי גם הייתה בהיריון, היה קשה לה להתמודד, אז הכניסו אותו להיות מחנך שני שלנו, והוא דיבר עם אבא שהוא רוצה ללמוד משפטים, אבל אין לו בגרות, הוא לא גמר בית ספר וזה. אז אבא דיבר כנראה, דיבר עם זיאמה, וסידרו לו להיכנס, אם הוא יעמוד בכל מיני תנאים, לאוניברסיטה בירושלים, והוא התחיל ללמוד. כמובן שהוא גר שם בסחירות ולא היה מי שיטפל בו כמו שצריך, אז הוא מקבל התקף לב קשה, כמעט סיים. עובר את זה, עובר לגור אצל אחותו בבת ים ועובר ללמוד בתל אביב. הוא נהפך להיות עורך הדין הראשון מהתנועה של האחדות העבודה. אחרי שאבי נפטר הרגשתי יותר עצמאי ויותר יכול להרשות לעצמי לעזוב את עין חרוד. כל זמן שהוא חי אני לא הרגשתי נפשית אפשרות לעזוב את עין חרוד. אני מתחתן ועוזב את עין חרוד, אני גר ברמלה, ואני מנסה להעביר את אמא שלי למעגן מיכאל. היא אומרת לי אני לא עוזבת, ובסוף אני מוציא ממנה למה את לא עוזבת. היא אומרת לי אולי אתה תרצה לחזור לעין חרוד. אני אומר לה, לא חוזר לעין חרוד, למרות שעין חרוד זורמת באורכי עד היום, אבל אני לא חוזר כרגע לעין חרוד, תעברי למעגן מיכאל, מקסימום אני אבוא למעגן מיכאל. ב-1975 היא מגיעה למעגן מיכאל. אני ברמלה, כמה חודשים לפני מלחמת יום כיפור, אנחנו עושים בסיירת, שדיברנו על הסיירת של התותחנים, אנחנו עושים אימון הקמה. אחרי האימון הקמה אנחנו ישר נכנסים לאימון שלדי של האגד הארטילרי 214. ממש איזה 2-3 לפני המלחמה, האגד עשה אימון שלדי. מגיע יום כיפור, אני לא מאלה שהולכים להתפלל בבית כנסת והכל, אבל פתאום אני שומע רעשים ברחוב. אני מציץ החוצה, אנחנו ברחוב מאוד קטן וכל הרחוב הומה.
אני פותח רדיו ואני מבין שאנחנו במלחמה. מברר פה ושמה, אומרים לי שתהיה הסעה מחוץ לרמלה, באיזושהי צומת ומחוץ לרמלה, תחכה שם. אני מחכה שם, בלילה אני מגיע אני אף פעם לא זוכר אם שדה תימן או מחנה, או שדה תימן או מחנה נתן. בכל מקרה אני מגיע לבסיס, יש לנו בסך הכל ג'יפים וקומנדקרים, אנחנו מצטמדים, אין מובילים לתותחים, ואומרים לנו למשוך את התותחים על שרשרות, ואנחנו מתחילים לנוע לכיוון ביר גפגפה. כמובן יש תותחים שנשארים בדרך, אז כל פעם צריך להקפיץ אותם והכל. בלילה, ביום ראשון בלילה, אנחנו מגיעים לביר גפגפה, מתחת להוקים שיושבים שם על הגבעה. אנחנו לא מספיקים להתמקם, אנחנו חוטפים הפגזה של מטוסים. איכשהו לא קרה שום דבר. למחרת אנחנו נעים לכיוון כביש עכביש, ציר עכביש. בלילה אנחנו מגיעים לציר עכביש. הסגן מפקד האגד זה ברוך קורות. הוא למעשה מנהל את כל האגד. בתקופה ההיא מפקד האגד היה יושב אצל מפקד האוגדה, והסגן היה מנהל את כל האגד. אותו דבר הגדודים. המג"דים היו יושבים בחטיבות כמסכים, והסמג"ד היה בעצם מפקד על כל הגדוד. אנחנו מגיעים וחוטפים אש בלתי פוסקת. מדלגים חוטפים, מדלגים חוטפים. אני אומר לברוך, ברוך, אתה מדבר כל כך הרבה בקשר, הם מעקנים אותך, ורואים תעבורה כזאת גדולה של קשר, מבינים שיש פה איזה מפקד גדול ומורידים עליך. תפסיק לדבר. אני צריך להעביר פקודות לגדודים. אמרתי לו, אני אעביר, תיתן לי פתק, תופס, אני אעביר את זה, אני אתחיל להיות כמו יונה דואר. וככה אנחנו מתחילים להסתנכרן אחד עם השני. אני כל הזמן טיק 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 נוסע כמו יונו. בינתיים הגדודים יורים שם כמויות אש מטורפות. עכשיו אנחנו שם עם 3 גדודים של 155 וגדוד של 160 שאנחנו ממקמים אותו הרבה יותר קדימה כדי שיקבל טווח ירי. יש לנו גדוד 120 שהוא לא יעיל, ואז שולחים אותו לאיזה מקום אחר, ואנחנו ככה מתפעלים עד שפתאום אנחנו מקבלים פקודה לצאת מהעמדות ולנוע דרומה. זה היה אחת השערוריות שם. כשאנחנו יצאנו, המצרים תפסו את העמדות של חמוטל ועוד שם איזה זה, מה שברגע שתפסו אותם אי אפשר היה להוציא אותם יותר משם, היה שם הרג מטורף. עם כל הניסיונות לא צלח אף פעם. נדמה לי שמישהו הוציא ספר, חמוטל לא בידינו, משהו כזה. מכשיר וחמוטל לא בידינו. זה היה אסון ונורא. כשאנחנו יצאנו נוסעים דרומה, פתאום אני יורד הליקופטר, אם אני לא טועה, דדו ועוד מישהו, צוות של קצינים יורד מההליקופטר, יושבים עם אריק שרון,
מתקבלת פקודה, תחזרו בחזרה לעמדות שלכם הקודמות. חוזרים בחזרה. ואז אני שולח, יש לי עוד 2 קצינים, בני שביט ודובי רוזנברג. אני אומר להם, חבר'ה, אתם מתרוצצים על הכבישים, מחפשים משאיות, עוצרים כל משאית, עולים על המשאית, בודקים איזה תחמושת יש שם, מה שאתם מחפשים זה 155, 160, ומביאים אותם אליי. וככה זה היה לאורך כל המלחמה. דרך אגב, הקשבתי ליעקב וקנין, מפקד האגד, אז הוא סיפר שאיזשהו חבר שלו, וארגן לו את כל המשאיות תחמושת. לא חשוב. ככה אנחנו מתנהלים. כמויות האש שהגדודים האלה ירו, זה היה משהו בלתי רגיל. היו מוצבים שהיו מבקשים אש על כוחותינו, אש על המוצב, תוריד לי אש על המוצב, המצרים עולים עליי. או קרב של טנקים, תוריד עלינו אש, אנחנו לא עומדים בלחץ. כמה תשבחות, כמה תודות, אין ספור, זה היה ממש מחמם את הלב כל הדברים האלה. ובמקביל אתה שומע את הקשר של אריק שרון, אומר לגורדי שה40 לא רוצה לדבר איתך. זה היה שם המלחמה של גורדיש ואריק שרון, זה היה נורא. אוקיי, אנחנו ממשיכים את הקרבות. יום אחד אני לוקח שיירה של משאיות, להכניס אותה ל-160, לאריה מאיר, הסמג"ד של ה-160, המג"ד של ה-160 שהפך שם לאגר. הוא לא תפקד, שכב עם הפנים בתוך הזחלם על הרצפה, הפסיק לתפקד, סגן אלוף. אני מוביל שיירה, עכשיו השטח היה ישר כזה, עם קצת ירידה, ואז הייתה עלייה, גבעה כזאת, ואז היית יורד לכיוון התעלה, ושם ישב אריה מאיר מקדימה. אני מושך את המשאיות, מצד ימין עולה שורה של טנקים, במקביל אלינו, אני עם משאיות, ומזה לקראת הירידה לכיוון התעלה. אנחנו מתקדמים, ואז הנהגי משאיות קולטים איפה הם נמצאים, עוצרים את המשאיות, בורחים, המשאיות נשארות על זה, טוב, נסעתי כבר לארי, אמרתי לו תשלח נהגים להביא את המשאיות, לקחו את התחמושת. יום אחד אני בא לגדוד של עמוס תור. עמוס תור זה אדם משכמו ומעלה, מקיבוץ סער, הוא נפטר לפני כמה זמן. אני מגיע לגדוד עם תוכנית אש חדשה, פתאום אנחנו חוטפים אש נס. מה זה אש מטורפת? עכשיו שתבין, התותחים באותה תקופה היו פתוחים, לא הייתה להם שום הגנה. הפגזים היו עומדים על החול, היו רק את הדפנות של התותח, והגיזרים היו רצים, אני לפני כמה ימים דיברתי עם אחד החבר'ה, אז הוא סיפר לי שמרוב מהירות, לחלק מהפגזים שהם גילו אחר כך כשהם עברו לצד המערבי, גילו שלא שמו מרעומים אפילו. משהו זה, הם עבדו בזה. הגדוד חוטף אש נס, וכולם נשכבים על הרצפה על החול, הגדוד לא מתפקד. עמוס נעמד על המנוע של הזחלם, של המפיק,
וצורח להם, תראו, לא קורה לי כלום, תקומו, אנחנו חייבים להמשיך לראות, תקומו, תקומו, תקומו. ולאט לאט אתה רואה חייל אחד קם ושני ושלישי, והגדוד ממשיך לתפקד. זה היה מחזה מטורף, מטורף. עכשיו אמרתי לעצמי אחר כך, באותו זמן אף אחד זה, אבל אחר כך שאתה יושב וחושב על זה, חס ושלום היה קורה לו משהו, איזה רסיס, משהו, הרי הגדוד הזה לא היה מתפקד יותר. אבל איזה גבר, זה, איך אני הערכתי אותו בצורה. יום אחד אני מקבל עם הקסם של האגד לחפש לפרוס מקום חדש לגדודים. אנחנו נוסעים לכיוון התעלה, לכיוון פתאום אנחנו נכנסים באמצע, מצד ימין טנקים ישראלים, מצד שמאל טנקים מצרים, אנחנו באמצע עם ג'יפ ואיזה חלב. אני אומר לקסם, תגיד לי, אתה מטורף? אני מסתובב עם הג'יפ, הוא בקושי יכול להסתובב ואין לו רוורס לזחלם. אנחנו איכשהו ברחנו משם. יום אחד דילגנו את ה-160 לחווה הסינית. החבר'ה שם עבדו, שמעתי שהם יראו איזה 3 פגזים לדקה, משהו מטורף. אחד הצוותים, אחת המרגמות, קיבל שם האזנה כפולה, ו3 החבר'ה נהרגו, שכבו שם ליד התותח, ועד שפינו אותם. יום אחד ארי מתקשר אליי, אומר, ניר תבוא מהר, החבר'ה רואים פה דמויות של מצרים. אני נוסע לכיוון הגדוד, פתאום אני רואה, זה היה 4-5 אחר הצהריים, המצרים הרימו מסך לכל אורך התעלה של פגזים, מסך של פגזים, זה היה עם צבעים וזה כאילו מסך של מראה מטורף. אני אומר לנהג שלי, תיסע, תעצור שם ליד, היה בור של פגזים קודמים, תיסע לשם, אנחנו קופצים לתוך הבור הזה, אחרי כמה שניות אתה מתחיל לשמוע את הג'יפ חוטף את הרסיסים. אני אומר לעצמי, אנחנו עם ג'יפים בלי אמצעי מיגון, בלי אפודים, בלי כלום, מה עשינו שם? נורא. הצוות סיור שלך היו לוחמי חי"ר מנוסים? הכי מנוסה היה ביטון, גולנצ'יק, היתר היו נחלאווים. אני החלפתי 3 נהגים, בתקופה הזאת 3 נהגים בין החבר'ה, הם לא עמדו בלחץ. תשמע, אתה מתרוצץ שם, כל הציר הכביש הזה היה פקוק, רכבים קלים לא היו יכולים לדוע, היו יורדים לחול, לא היו יכולים לזוז. אתה צריך להעביר שיירות, אתה צריך להעביר כל מיני דברים, אתה לא יכול לזוז שם. זה היה שם מטורף. אני יום אחד, אחרי שהצנחנים, ה-890, אכלו אותה בחווה הסינית, שלמעשה זה היה קרב היחלצות, קרב הישרדות יותר. באחת הפעמים שחזרתי שם, פגשתי את זאביק דרורי, שהוא הלך עם עוד 2 קצינים, העליתי אותם על הג'יפ והעליתי אותם אחורה, הם הגיעו לשם, המראה הזה של הצנחנים שיצאו משם, שוכבים שם על החול, ואז הם אומרים שעומרי עוד לא יצא,
עומרי זה עומרי בר שדה, גם כן מעין חרוד, והוא עוד שמה. ואני מכיר אותו, הוא קצת צעיר ממני, האח שלו הלל המחזור מעליי. אחרי שאנחנו עוברים לצד המערבי, באחת הפעמים שאני עובר שמה, עומד על הכניסה של הגשר, עומד הרב גורן, עוצר אותי, אומר לי חכה רגע, נותן לנהג ולבחור שיושב מאחור, נתן למה שאני לא זוכר. ספר תהילים קטן? יכול להיות, לי הוא נותן תהילים ולראש וליד. האמת היא ששמרתי עליהם עד היום, ארוזים, לא השתמשתי בהם, אבל זה מזכרת מהמקום הזה. יום אחד נסעתי שם בצד המערבי, אני נהגתי, אחד החיילים יושב מצד ימין, והייתה סופת חול, לא ראית שום דבר, נסענו, פתאום הג'יפ נופל, הגלגל האחורי נפל לתוך, היה שם מחפורת שהיה מכוסה עם פח, לא ראית שום דבר, חלק הג'יפ האחורה נפל, המקלט נתפס על דופן של הזה, הבחור נפל ככה, אני עם היד תפסתי אותו, הרמתי אותו בחזרה, יצאנו משם, הבאנו רכב, הוצאנו את זה. זו הייתה מלחמה מטורפת. איפה אתה כשמסתיימת המלחמה? אנחנו על הגבול, יושבים על הגבול הירוק, מה שנקרא, תפסנו שם איזה דקליה. בגדה המערבית. בגדה המערבית, בטח. יצרתי שם קשרים טובים עם החבר'ה הירושלמים, הגדוד הירושלמי. הייתי בא, היו מקבלים אותי כמו מלך, מכינים לי ארוחות. הנעליים, היו לי נעליים אדומות עוד מהסיירת, הם התפרקו. איתרתי את אפרים ברנד, אפרים ברנד מעין חרוד היה מג"ד צנחנים, איתרתי אותו שמה, ארגן לי נעלי צנחנים חדשות, אחר כך גם פגשתי את אחי, אחי היה שם בכוח של נתן שונרי, למזלי הוא היה בזחלם השלישי, הוא היה בזחלם השלישי, בכלל כל החבר'ה האלה זה לא נורמלים, הם בכלל ישבו ברמה, בצפון, בפרדס של זיתים, והם התקשרו לאריק, אין לנו מה לעשות פה, אנחנו מפסידים את המלחמה, אז הוא אמר טוב תרדו אליי, אז הם ירדו לברגפגפה, בלי כלום, אז הם אמרו להם תרדו למיתלה, הלכו למיתלה, אין לנו מה לעשות פה, אריק מה לעשות, אמר טוב תבואו אליי, באו אליו, עלו על הרשת של הסדנאות, גנבו זחלמים מהסדנאות, שהסדנה הודיעה שהזחלם מוכן, הלכו גנבו את הזחלמים, עלו כמות אדירה של זחלם. עכשיו לזחלם יש בעיה יש לו שתי מחלי בנזין משני הצדדים, ואז אריק אומר להם טוב פה בציר טרטור לקסיקון, מפריעים לי פה בצד, תנקו לי את השטח. אז הם נכנסו עם שיירה, שני הזחלמים הראשונים והאחרון נדפקו. עופר מספר שהוא ראה את אברמל עף לשמיים, אברמל ניינשטיין וגם אין חרות.
עופר היה למזלי בזחל"ם השלישי. קיצור, נהרגו להם שם המון אנשים, למעשה הם חיסלו אותם, ואז פגשתי אותו גם כן אחרי שהייתה הפסקת האש, את אחי. נורא מה שהיה שם. דרך אגב, גם לנו, אחד החבר'ה שהתחתן ממש לפני המלחמה, נכנס להלם קרב. המזל שלא פינינו אותו. נתנו לו להישאר איתנו כל המלחמה, ובסוף הוא יצא מההלם קרב שלו באזרחות. איפה תופסת אתכם הפסקת האש? בצד המערבי. מה הייתה? את זוכרת את התחושה שהייתה אז? לכם, אתם הרגשתם שעברתם מלחמה, אני לא אגיד לזה מוצלחת, אבל איזה מוצלחת, אנחנו הפסדנו במלחמה. לא, אתה נכנס לפוליטיקה, אני מדבר... לא פוליטיקה. תשמע. לא, אתה יושב בגדה המערבית. נו. בכל זאת, אתה יושב בשטח המצרי. לא יודע, לא היה לי את התחושת ניצחון הזאת. אני לא הייתי להפך. תראה, אני חושב שאני חפרתי עשרות, אם לא מעל ל100 שוחות בתקופה הזאת. אני כל רגע שהייתי עוצר, אם זה כשהייתי מגיע לגדוד או חוזר לברוך לקבל משימות חדשות, אני תמיד דאגתי שתהיה לי איזושהי שוחה. עכשיו, מה זה שוחה? זה היה לה העט המצ'וקמק הקטן הזה. אבל אמרתי, אני חייב שיהיה לי איזושהי הגנה מסוימת. שוחה אישית שתגונן עליך. כן. אולי זה מה שהציל אותי, אני לא יודע מה. אבל לכל אורך המלחמה הזאת, לא היה לי רגע אחד שקט. לא אכלתי פעם אחת בצורה מסודרת. אכלתי רק מנות קרב, שאריות, שאחרים זה הייתי תופס פה משהו, פה ופה מלקט. אני אגיד לך יום אחד אני מסתובב בחצר המוות. אני בגדים מהיום הראשון שהתחלתי את המלחמה. מזוהה, מטונף. אני לא נכנס למה שהוא עשה וקושרים לו כתרים והכל ושהוא ניהל והכל הוא עשה נהדר ובזכותו וזה. אני רואה ג'קי אבן עומד על סמיכה ומחליף בגדי א' מגועצים. אני אומר לעצמי איפה הוא ואיפה אנחנו. אז הוא עשה כל הכבוד וזה, אבל אני רואה את הפער הזה. לא הייתה לכם מסגרת מסודרת של פלוגת אפסנאות? מה פתאום? איזה אפסנאות, איזה בטיח. וזה בגלל שהייתם גדוד מילואים? לא, זאת אומרת, לא היה למישהו בראש שהוא בכלל צריך לדאוג לנו. אנחנו איזה יחידת סיור של האגד, וזהו. אבל האגד לא דאג לכם? לא. אני אגיד לך יותר מזה. במסגרת הזאת של יעקב, שמעתי את יעקב הקנין מתראיין. הוא ישב אצל אריק שם בכוח של אריק.
אבל מי שניהל את כל האש שלו היה ברוך קורות, היה עמוס דור, היה אריה מאיר, היה עוד איזשהו מג"ד, נדמה לי בני, אני לא זוכר בדיוק. הם בזכותם, האגד הזה תפקד, הוציא את כל האש הזאת. הוא בכל הרעיון של למעלה משעה לא הזכיר פעם אחת את האנשים האלה. פעם אחת הוא לא הזכיר אותם. זה חרה לי. אני ראיתי את ברוך איך שהוא עבד. כמה צריך להוריד את הכובע בפניו. בשקט, באומץ, בתפקוד של כמו מכונה משומנת. בשקט נותן פקודות, מוריד הוראות. הרי הייתה בעיה שמרוב האש ומרוב התנועות, קווי הנל"ן שהלכו מהגדוד אל מפקדת האגד, נקראו כל רגע והיה צריך או לפרוץ מחדש או לתקן את זה. אנשים לא מבינים את העבודה השחורה, את העבודה הקטנה של האנשים שבזכותם הגענו לאן שהגענו. אתה יודע מה זה שאתה שומע את החבר'ה שנשארו במעוזים מבקשים אש, אש תוריד עליי אש, אש, המצרים עולים עליי, אנחנו עכשיו 3, עכשיו אנחנו 2, נשארתי לבד, ונגמר הקול שלו, נגמר. אתה מבין שהעסק נגמר, ואתה לא יכול לעזור לחבר'ה האלה. טוב, האמת היא שמלחמת יום כיפור אני רואה אותה אני לא רואה אותה כהצלחה גדולה. ואני בכלל שואל לפעמים מה המטרות. אני אתן לך דוגמה. סיירת שקד ביצעה 2 פעולות במלחמת ההתשה, 2 פעולות של חציית תעלת סואץ. אחת פעולת סרג'נט ואחת פעולת ויקטוריה. אני לא השתתפתי בשתי הפעולות האלה, אבל בפעולת סרג'נט נהרגו 2 לוחמים שהיו איתי בפלוגה ג', בפעולת ויקטוריה נהרגו 3 לוחמים שלי שהיו בפלוגה ג' בפעולת ויקטוריה. ואני שואל את עצמי, מה השגנו? האם זה היה שווה את כל העסק הזה? מה הייתה מטרה? אני שאלתי, ויש לי, תכף אני אגיע לזה, באתר שלי יש לי את כל הסיפורים על כל הדברים האלה, ואני שואל את עצמי, מה השגנו? אני ב-2018 סיירת שקד עומדת לערוך כנס גדול באשדוד. ומבקשים ממני לקחת על עצמי את הקשר וארגון המשפחות השכולות של הסיירת. ואני מתחיל לעבוד ולחפש ולפה ולשם, ואני רואה שהכל זה, אין, צריך להתחיל הכל מחדש. כל מה שיש זה לא אקטואלי. ואני מתחיל לעבוד
לבדוק, ואני מוצא חומרים, ואני מחפש חומרים, ואני עומד עם המשפחות השכולות. ואני רואה, תראה, לא הכינו אותי, לא עברתי קורסים, לא עברתי השתלמויות, ולא עברתי את כל הנושא של השכול. אבל בעצם, מתוך העבודה, אני בעצם התחלתי ללמוד ולראות איך אני מקבל את כל הדברים האלה, ואיך אני תומך ועוזר ומסייע לאותן משפחות. אחד הנופלים בפעולת ויקטוריה, יוסי בירנבוים, ארגנתי פגישה בין לייזר, מפקד החפ"ק, ודוד פרידמן שהיה ראש הצוות אחרי שדני נפגע, שלידו יוסי נהרג. ארגנתי פגישה, ואחד החיילים, ניסים בן נון, שהשתתף גם כן בצוות הזה, ויוסי שהיה בצוות נהרג. אז ארגנתי פגישה עם האחים שלו, היום ב-2024. הפעולה הייתה ב-1970, שיספרו להם על זה. אנשים יושבים ולא יודעים איך האח שלהם נהרג אפילו. גם ארגנתי פגישה אחרת עם בחור אחר שנהרג ביום כיפור, איתן ניר, שנהרג בכוח של פאצי, פגישה עם שתי האחיות שלו, שגם כן יספרו להם, פאצי ושלומי, שיבואו יספרו להם על זה. החבר'ה של סיירת שקד, יש משהו מיוחד באנשים האלה. אנשים מאוד מיוחדים. אני לא חושב שהיינו הלוחמים הכי גדולים. אני חושב שעברנו אימונים, מעט מאוד אימונים, כמעט כלום. היו הרבה פליטות כדורים שנהרגו ונפצעו אנשים, תאונות דרכים, כל מיני דברים. אבל הייתה מיוחדות. הם מגובשים מאוד. הייתה מיוחדות בכל האנשים האלה. נוצרה איזושהי הרמוניה, נוצר איזשהו חיבור שאתה לא יכול להסביר אותו, הוא לא קיים בשום יחידה אחרת בצבא. לא יכול להסביר, אפילו במטכ"ל, שהם עוברים אין ספור דברים ביחד, אין את מה ויש אחיין שלי, כמה אחיינים שלי שהיו במטכ"ל, אין את מה שיש בסיירת שקד. אין. מתוך המקום הזה, איזשהו דחף אמר לי שאני צריך להקים אתר אינטרנטי שהוא יהיה פתוח לכולם. לא איזשהו ספר שמישהו שמוציאים יהיה איקס הפקות ומי שאין לו אותו אז הוא לא יודע כלום. ודרך אגב הגעתי לערוך באתר אפשרות להכניס את אותם ספרים חוברות שהוציאו לזכר לנופלים, שיהיה אפשר לקרוא אותם בדפדוף קדימה ואחורה ולהגדיל את זה על מסך של כל המחשב. אמרתי לעצמי, אני חייב למורשת של הסיירת, לנופלים של הסיירת
לכל חברי הסיירת באשר הם, לא חשוב מה עשה, איך עשה, למה עשה, לא עשה, כל אחד כבודו במקומו מונח, ואם אני אוכל בצורה כזו או אחרת לשמר את כל הדברים, אם זה על ידי תמונות, אני משקיע שעות, מאות שעות, לכתוב על גבי התמונה מי מופיע בתמונה, שאנשים אפילו לא מזהים את עצמם, אבל אם כתוב שמה, אז מחר מישהו זה יופיע באיזשהו מקום והוא יראה שהוא הופיע שמה. ותוך העבודה הזאת הגעתי לסדר מסוים של 128 נופלים שנפלו אם במהלך הקרבות של הסיירת, או כאלה ששירתו בסיירת ונפלו אחר כך במקום אחר, כמו שאול שלו, יואב אספי, אורי וייסלר, כל מיני יש בלי סוף. ואמרתי, זה יהיה פרויקט חיי, ואני אעשה את המקסימום להשקיע, לעבוד, לחפש, לארגן ולפתוח את כל הנושא של סיירת שקד לפני כל העולם. ואני כל כך שמח על האפשרות שניתנה לי, לקחתי אותה למעשה. יש אלפי אנשים שנכנסים לראות, מתקשרים אליי ומחפשים חומרים, וזה, הפרויקט הזה, זה אני חושב גולת הכותרת שלי בסופו של דבר לגבי הסיירת. אני חושב שסיירת שקד לא עשתה קרבות מיוחדים, אבל דווקא בגלל זה שעבודת הבט"ש היא הרבה יותר קשה, זה עבודה סזיפית, זה עבודה קשה לעשות כל פעם אותו דבר, אתה שוכב מערבים ולא מצליח, שוכב מערבים ולא מצליח, ובסוף אתה מצליח משהו, אבל אני חושב שדווקא הדברים האלה הם הרבה יותר קשים מה שאתה מתכונן לאיזושהי פעולה, מבצע פעולה, כמו למשל לפני שהשתחררתי, כשהייתי בערד, אז הייתי צריך לצאת לחופשה בפורים, ואומרים לי, לא, אתה לא יוצא, אתה יורד לערבה, יש לנו חדירה לירדן. הייתה לנו חדירה מוצלחת, פגענו, אז הצלחנו, עשינו משהו. אתה מדבר על צפי? אני מדבר על אחד המערבים שישבנו באזור צפי, כן. מדברים על, לא יודע איך ספרו 14 ירדנים, אבל מדברים על שהורידו 14 ירדנים, ששרנו שירי פורים, אני לא זוכר ששרנו, שאנחנו לא הזמרים שישירו. אבל יש מיוחדות בסיירת שקד שלא ראיתי בשום קבוצה, בשום מקום, וזה אנשים מיוחדים, אנשים, איכשהו דווקא האנשים המיוחדים האלה שהגיעו מאלף ערב רב של מקומות. נכון שבהתחלה זה נשען יותר על מושבניקים, קיבוצניקים, אבל לאט לאט נכנסו גם עירונים, התחברנו ליחידה שאתה אומר הייתי בסיירת שקד, זה איזשהו דגל, הרמת דגל, והיום יודעים להעריך את כל הנושא של סיירת שקד. אני רוצה להגיד לך לפני שאנחנו מסיימים, אני ראיינתי כבר מעל 140 לוחמים מכל החילות, אמרת את זה בצורה הכי מדויקת שיכול להיות, ההוואי והחברותה
שישנה בסיירת שקד לא מצאתי באף יחידה אחרת למעט הטייסים. הטייסים בטייסות נוצרו ביניהם קשרים שמחזיקים שנים. בסיירת שקד יש לה הוואי מיוחד שבאמת אני לא מצליח להבין. רק מהסיירת ראיינתי נדמה לי 12-14 איש, וכולם מספרים באותה התלהבות את מעללי הסיירת והחברותה שאתה שומע שאחד מדבר על השני כמו שאתה אומר, והאתר הזה שהקמת, שזה לא כל אחד מקים כזה דבר, הופך את זה לפרויקט חיים של ההנצחה של היחידה שהוא שירת בה. אני חושב שזה השוואה לא כל כך טובה, כי הטייסים הם נשארים הרבה שנים בקבע יחד, כולל משפחות, והם נשארים בבסיס, גרים יחד, והילדים גרים וגדלים יחד. ואצלנו לא, אצלנו לפעמים באים לחצי שנה או משרתים, הולכים לקורס קצינים, לא חוזרים. אתה צודק ב100%, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך לגמרי. אני אתן לך אריה לצטר. אריה לצטר, חבר נפש שלי. הוא מחזור פברואר 68. הוא הגיע אליי לפלוגה ג', עשינו איזה שהם כמה פעילויות, פה ושם, בעזה, בסיני, בסיורים לטמפו ואיזה. אבל אני סיימתי באוקטובר 69 בערך, אוקטובר, נובמבר, לא זוכר, סיימתי את הפעילות שלי בפלוגה ג' ועליתי להיות סמ"ך מ"פ בהדרכות, וזהו, לא נפגשנו יותר. הוא המשיך בסיירת, אחר כך הלך לקורצינים, לא חזר בכלל לסיירת, ונפגשנו אחר כך באזרחות. כאילו לא עברו איקס שנים שלא נפגשנו, כאילו זה היה אתמול. זאת אומרת, אני חושב שגם בצנחנים שהם משרתים יחד והכל, הם לא מגיעים ואנחנו יחידה קטנה. מחזור גדול זה 20 איש, 30 אולי. וגם כן אחרי מהר מאוד מתפרקים, מתפזרים, וזהו. אבל יש בסיירת שקד משהו שאי אפשר, זה דברים שמעבר ליכולת להסביר אותם. ואני אמרתי לעצמי, אני חייב להנציח את היחידה הזאת. עם כל מיני סיפורים, כל אחד שיספר את הסיפור שהוא רוצה ואת מה שהוא רוצה, ואני לא אבדוק אותו בכלל. אני לא אעשה תחקיר, אני לא אעשה בדיקות, אני כן נכון, לא נכון, זה מה שהוא רואה, זה מה שהוא אומר, זה מה שקיים. ואני חושב שאנחנו לא סתם הגענו לאותו מקום. כי הרבה אנשים הגיעו ונפלטו, הרבה אנשים לא התחברו לקשר הזה. עמוס ירקוני בדואי, שלא הרבה בכלל, אחרי 6 הימים, נגמרה מלחמת 6 הימים, עמוס עוזב את היחידה, ופואד מקבל את היחידה. אבל עד היום, בהזכרה שלו בפברואר 26, מגיעים אנשים שגם לא הכירו אותו, כי מעריכים את כל מה שהוא עשה לאורך כל שנים. הוא היה המפקד לאורך השנים, הכי הרבה שנים מפקד היחידה. בדואי שצריך כולם להוריד את הכובע בפניו.
דרך אגב לא רצו לקבור אותו בהתחלה חלקה יהודית, בחלקה זה. חלקה צבאית. אז תשמע, ואתה יודע מה, אני נפגש עם האנשים ששירתו איתו ממש, יהודה מלמד, צביקה בן דורי שדיברתי איתך קודם, שהגיע כקצין ושירת איתו, צביקה גן גורמן ששירתו איתו, ועשיתי מפגש לשמוע ולספר, שיספרו. יהודה מלמד, אלוף משנה, בחיל אוויר הוא הקים את הלחץ במדינת ישראל של חיל הים, אישיות בפני עצמה, הוא סוגד לו, הוא סוגד לעמוס, הוא אומר עמוס לימד אותי כל מיני דברים, עמוס זה לימד אותי, הוא לימד את כולם, את כל החבר'ה האלה, הקיבוצניקים, העירוניים, הוא לימד אותם. הוא אמר להם, אם חייל מרים ידיים, לא יורים בו. טוהר הנשק. כן. ולאורו של עמוס, מדור לדור לדור לדור, דברים נכנסים. איך אומרים, אם לא נכנס דרך הראש, נכנס דרך הרגליים. קדר, קידום דרך רגליים. ניר, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. אני חושב שאתה עושה פרויקט מורשת מאוד מאוד חשוב עם האתר שלך. ואנחנו לפני חג הפסח, אז אני אאחל לך חג שמח. חג שמח גם לך. ובריאות טובה. כמה שאפשר, אנחנו מברכים. תודה.